אנחנו חייבים להתחיל את הפאנל הזה שהכותרת שלו היא עובדים נגד שלטון ההון מהמספרים המזעזעים של דוח העוני האחרון. 22% מאזרחי ישראל, שזה 1.7 מיליון בני אדם, חיים מתחת לקו העוני. זה אומר הכנסה ליחיד שהיא פחותה מ-3,100 שקל, או 5,000 שקל לזוג, או 9,200 שקל לזוג עם 3 ילדים. מי שמרוויח, מי שיש לו הכנסה שהיא פחותה מזה, חי מתחת לקו העוני. שיעור המשפחות העובדות שנמצאות מתחת לקו העוני עלה ב-2014 מ-12.5% ל-13.1%. בהשוואה למדינות ה-OECD, רק מקסיקו במצב יותר גרוע מאיתנו, ורק בטורקיה יש יותר ילדים עניים מאצלנו. ומספר הילדים העניים גדל בעצם בשנה האחרונה כתוצאה מגזרות לפיד שקיצצו את הקצבאות. חוקרי הביטוח הלאומי שהנפיקו את הדוח ניפקו בעצם הסבר ללמה המצב הוא כמו שהוא. הדלות של מדיניות הרווחה היא שדוחפת משפחות עניות לעבודה בשכר נמוך, בין היתר עקב חוסר הגינות, ציות נמוך לשכר המינימום ורמת התאגדות נמוכה. לעומת זאת שר הרווחה חיים כץ הגן על הממשלה ואמר שבתקציב האחרון העלו את הקצבאות הזקנה לקשישים, יצרו חסכונות לילדים שיצמצמו את העוני הבינדורי, ימגרו את התופעות של עובדים עניים, וכי האחריות הגדולה של המדינה היא להעניק לאדם העובד יכולת הסתכרות מכובדת, כי עוני זה לא גזרה, ועם תכנון נוכל למתן את שיעורי העוני בישראל. וקשה להתווכח עם הטענה של שר הרווחה, שאכן מדובר בממשלה שדואגת לרווחה, אבל היא דואגת לרווחה של בעלי ההון ושל ההתנחלויות בלבד. להם היא מסדרת הורדה של 1.5% במס החברות, לתשובה ונובל אנרג'י מסדרים מונופול גז פרטי ללא פיקוח על מחירים ועם מיסוי מהנמוכים בעולם, לחיל של עידן אופר שיושב לו בלונדון וסופר את המזומנים שלו, מסדרים שורת הטבות כדי לפצות על העלייה המזערית בתמלוגים על המחצבים של ים המלח, לדוגמה אחת מהם זה אישור למכרה פוספטים חדש ליד הרד והפזורה הבדואית בשדה בריר, שגם משרד הבריאות קבע שמסכן את הבריאות של אותם תושבים. ומה מסדרים לכולנו? מה הממשלה הזאת מבטיחה לכל השאר? תקציב מדינה שפוגע בהשקעות בבריאות, ברווחה, בחינוך, בסביבה, בהפחתת הזיהום ובפיתוח היישובים הבדואים. קליטה של 15,000 עובדי קבלן מתוך 400,000 במגזר הציבורי, וגם הקפאה של התקנים במגזר הציבורי שדווקא צפויה להגדיל את מספר עובדי הקבלן. עשירית מהאחוז שוועדת הללוף דרשה כדי להילחם בעוני. רפורמה בבריאות הנפש שהולכת לפגוע ולצמצם את האפשרות להעניק טיפול פסיכולוגי ציבורי דווקא למי שאין להם 300 או 400 שקל לשעה כדי לשלם לפסיכולוג פרטי. וצריך להגיד שבתקציב הקודם, שנתניהו העביר הממשלה הקודמת, היה איגוד אחד שכן הפגין מול הכנסת נגד התקציב, וזה היה איגוד העובדות הסוציאליות ואיגוד העובדים הסוציאליים, ונעמה לוין כאן הייתה אחת מהמארגנות והיוזמות של ההפגנה הזו, אבל השנה אף ארגון עובדים לא ארגן הפגנות מול התקציב, מול גזרות התקציב, והוא עבר למעשה ללא כל מחאה. אבל כמו שהדוגמאות שאמרתי, הזכרתי עכשיו, ועוד הרבה דוגמאות במגש הכסף מדגימות, אנחנו חיים תחת שלטון הון. ומעל מיליון צופים במגש הכסף, ואלפים של מפגינים שיצאו להפגין נגד מתווה הגז, כולל בגשם, מראים שיש זעם חברתי שקיים כנגד שלטון ההון הזה. זה לא מאפיינים של קפיטליזם הישראלי בלבד, ככה פחות או יותר נראה הקפיטליזם ברמה הבינלאומית, עם 85 בני אדם ששולטים בהון ששולט בו, שמחזיקים מחצית מהאנושות, מאוכלוסיית כדור הארץ. מצב שבו האחוז העליון של אוכלוסיית העולם הולך ב-2016 להחזיק בידיים שלו עושר שהוא שווה למה שמחזיקים כל שאר 99% מהאנושות. ככה נראה הקפיטליזם. ובקפיטליזם, וזה נכון כאן, וזה נכון בכל מקום אחר לאורך ההיסטוריה, זכויות לא מקבלים, זכויות לוקחים. ולוקחים אותם באמצעות התארגנות ומאבקים עוצמתיים, וכאן העבודה המאורגנת
ארגוני העובדים, ועדי העובדים והעובדות, עם היכולת שלהם לפגוע בבעלי ההון ובממשלה בדיוק במקום שכואב להם, בכיס וברווחים שלהם, כאן העבודה המאורגנת נכנסת לתמונה. צריך לזכור שהמצב של עוני היה יכול להיות אפילו גרוע יותר, ללא העלאה של שכר המינימום. והעלאה של שכר המינימום לא הגיעה מטוב הלב של הממשלה, של נתניהו או של בנט, למרות מה שהם ניסו להציג בקמפיינים שלהם בבחירות. היא הגיעה מיוזמה שצמחה כאן בכנס סוציאליזם 2013, ואימץ אותה אחר כך ארגון כוח לעובדים, ודוב חנין, חבר הכנסת מחדש, ובעקבות לחץ מלמטה והעצומה של חברי ועדים, גם מההסתדרות וגם מכוח לעובדים, שחנוך לבנה היה מהחותמים עליה, וגם אחרים כאן, גם אבי ניסנקורן, בעצם נדחף לקחת, לתמוך במאבק להעלאת שכר המינימום, ואיים להשבית את המשק. ולדעתנו, בסופו של דבר גם השכר מינימום עלה, אבל לדעתנו, במאבק סוציאליסטי, גם במקרה הזה של האיום בשביטה על נושא שכר המינימום, וגם איום השביטה בנושא עובדי הקבלן, בשני המקרים אפשר היה להשיג הרבה יותר, אם השביטה הייתה יוצאת לפועל, ולא הייתה מתבטלת ללא שום התייעצות עם חברי וחברות הוועדים מהשטח. ואני מאוד מקווה שאלי תולעת, יו"ר ועד עובדות הניקיון מאוניברסיטת תל אביב, וגם חבר הנהגת כוח לעובדים, ידבר על המשך המאבק של עובדי הקבלן, במיוחד באוניברסיטאות, נגד העסקה הקבלנית, על רקע של המצב הנוכחי. וכן, ההתארגנות במקומות עבודה זה הכלי הבסיסי ביותר של עובדים, לקחת את העתיד לידיים שלנו, ולהוביל לניצחונות מול הבוסים, מול שכר העוני, מול יוקר המחיה שבשמיים, והשבוע התרחשו מספר שביטות, גם בחברת הדלק טן, וגם בסופרבוס, וגם בחסות הנוער. נערכו השבוע גם בחירות ראשונות בוועד החדש יחסית בלאומי קארד, אחרי שלפני שבעה חודשים נחתם שם הסכם קיבוצי ראשון, ונאור היה אחד, נאור חבר גם מאבק סוציאליסטי, היה אחד המועמדים לבחירות האלה, והוא יספר לנו קצת על מה קרה בבחירות ולאורך ההתארגנות בשנתיים האחרונות. חנוך לבנה, יו"ר הוועד של עובדי הבנק הבינלאומי, ידבר באופן כללי יותר על ההתארגנויות החדשות, על ההסכמים הקיבוציים החדשים שנחתמים, במיוחד בנוגע לנושא של ביטחון תעסוקתי, שהרבה מההסכמים מבטיחים הסכם ביטחון תעסוקתי מרוכח, חלש יותר ממה שאנחנו מכירים בעבר. והמטרה של הדיון הזה, וגם שאר הדוברים, זה ללמוד איך אפשר לחזק את המאבקים של הוועדים החדשים וגם של הוועדים הוותיקים יותר הלאה. אבל העבודה המאורגנת היא לא רק הוועדים החדשים שקמים, היא גם ההגנה על מאות אלפים של עובדים בוועדים קיימים, במיוחד במגזר הציבורי שבימים האחרונים שוב עלתה האפשרות לשביטה כבר בשבוע הבא ביום שני, על רקע דיוני השכר במגזר הציבורי. האוצר בגדול אומר שאין מקום להעלאת שכר חוץ מ... העלאה ממש מזרית שהם מוכנים לתת כדמי שתיקה להנהגת ההסתדרות, מכיוון שהמדד לא עלה בשנים האחרונות, למרות שאין הסכם, בעצם אין הסכם שכר במגזר הציבורי כבר 3 שנים. הכותרת של הקמפיין שההסתדרות השיקה היא עובדי המגזר הציבורי לא גומרים את החודש, והיא בהחלט כותרת ראויה, כי גם בלי עליית המדד, עובדי המגזר הציבורי, כמו כל שאר העובדים, והצעירים בארץ נתקלים במחירי דיור אסטרונומיים, במחירי מזון מופקעים, במחירים עצומים של מעונות יום, של שירותים חברתיים שהופרטו וכו'. עובדי רנטגן שבתו השנה, ניסו לשבות עד שהוציאו להם צו מניעה אנטי דמוקרטי מבית הדין לעבודה, כי הם מתחילים, למרות העבודה הקשה שהם משקיעים ולמרות הכישורים שלהם ותעודות אקדמיות שהם נדרשים להם, הם מקבלים שכר של 26 שקל לשעה. עובדות סוציאליות דורשות שינוי מהותי בתנאי העסקה שלהם. והשינוי הזה מגיע גם למורות וגם לאחיות וגם למזכירות, ולמעשה אסור לטעות, 64% מעובדי המגזר הציבורי הם למעשה עובדות שתקועות בדרגים הנמוכים, בשכר הנמוך, ובהחלט מגיע להם תוספת שכר, אבל איכשהו כל פעם שמתחיל דיוני שכר במגזר הציבורי, תמיד בעיתוי מפתיע מתפרסם דוח סייני השכר במגזר הציבורי, שכמובן לא משקף 99% מהמגזר הציבורי, כמו שתיארתי קודם. אבל בדומה לשביטות הקודמות, לגבי הנושא של שכר המינימום ולגבי הנושא של עובדי הקבלן,
המסע ומתן בעצם נערך בשם כל עובדות ועובדי המגזר הציבורי, אבל מבלי שיתקיים ולו דיון רציני אחד במקומות העבודה, במסגרת האיגודים, במסגרת הוועדים, על מה המטרות שהעובדות והעובדים מהשטח רוצים להשיג במסגרת המסע ומתן הזה. מה הדרישות שהם חושבים שצריך להילחם עליהם, על מה לדעתם אפשר להתפשר עליו, על מה הם הקווים האדומים שאי אפשר להתפשר עליהם, ועל מה הם מוכנים לצאת, ולצאת לשבות ולהשבית את המדינה, כי אין מצב שהם עוברים עוד 3 שנים, עוד 5 שנים במצב הנוכחי. כל הדיון הזה לא התקיים למעשה בשורות של האיגודים שמאוגדים במסגרת ההסתדרות, וגם לא בארגון המורים והסתדרות המורים שכנראה צפויים לשבות ביחד אם השביתה תצא לפועל. במסגרת הזאת אני רוצה לציין גם את המאבק של מטפלות של רשתות מעונות היום, של נעמת, של ויצו, של נשי חירות. ענת שחף הייתה אמורה להגיע לכאן היום, היא יו"ר הוועד של המעונות של נשי חירות, מכוח לעובדים, אבל למרבה הצער תפסה אותה שפעת והיא עם חום בבית, והיא מאחלת לכולם בהצלחה ונמנע ממנה לבוא עכשיו. אבל ענת דיברה כאן בשנה שעברה על זה שאם כל הוועדים מהרשתות השונות שמאוגדים באיגודים שונים, בהסתדרות, בכוח לעובדים, בארגונים שונים, ישלבו ידיים ויתאחדו, יהיה אפשר להשיג הרבה יותר, והדבר הזה כן קרה בחודש, בשבועות האחרונים, וכן נוצר השיתוף פעולה המשמח הזה. על זה היא רצתה לבוא ולדבר ולספר, אבל כמו שאמרתי, זה נמנע ממנה, אבל אני חושב שזו מגמה מבורכת של שיתוף פעולה בין ועדים. אני לא רוצה עוד להמשיך ולהאריך בדברים, אבל יש כמה התפתחויות שהן כן חשובות בתקופה הזו, שכן כדאי שנשים לב אליהם. התבשרנו מהעיתונות שמדד חודש נובמבר ירד ב-0.4%, וצריך להגיד שהשכר הנמוך הוא חלק מהסיבות שהביאו בעצם לירידת מחירים. ההאטה במשק זה עובדה שאנחנו עדים לה כבר תקופה, אבל עכשיו יש סכנה למגמה של דיפלציה, למגמה של האטה ואפילו התכווצות של המשק, של פחות ביקוש ופחות צריכה, כי לאנשים אין כסף לצרוך עוד ועוד ולהמשיך לצבור חובות. והמגמה הזאת היא עלולה להביא גם לגל של פיטורים. המאבקים האחרונים נגד פיטורים, צריך להגיד, גם בקיל, בכימיקלים לישראל, אבל גם בדואר, הסתיימו למעשה בתבוסות, בגלי פיטורים של מאות עובדים. בקיל, ההנהלה השיגה וקיבלה את מספר הפיטורים שהיא רצתה להשיג בתחילת השביתה, ואפילו יותר מזה. נפתלי בן ארוש, שסימל, היה הסמל של המאבק, עובד דור ב' שהיה על הכוונת של הפיטורים, אכן פוטר בסוף. והעובדים חזרו בגב כפוף ועם מעט מאוד ביטחון עצמי לעבודה אחר כך. וזה בין היתר כי המאבקים נגד פיטורים, כמו המאבקים נגד הפרטה, יש עכשיו פיטורים גם כן בחברת החשמל של עובדים ארעיים, כמה מאות עובדים ארעיים. המאבקים האלה לא יכולים להתנהל לבד, של רק ועד אחד שנאבק לבד בלי גיבוי של קופות שביתה, בלי גיבוי של סולידריות מאוד ועדים, בלי גיבוי של במידת הצורך שביתה כללית באזור הדרום, כמו שהיה צריך לעשות עם חיל, או של שביתה כללית במגזר הציבורי כנגד המאות פיטורים בדואר והפרטה של הדואר. ואנחנו יכולים לראות שהמאבקים האלה הסתיימו בתבוסה גם לאותם עובדים, אבל גם כמו שרואים בדואר לציבור. כי הדואר עכשיו אמנם עבר החודש פעם ראשונה לרווח כספי, לרווח כלכלי, אבל השירות של הדואר, כמו שכולם יודעים, נהרס, וזה למרות מסיבת העיתונאים הנוצצת והזוהרת שקיימו שר התקשורת ויו"ר ההסתדרות והנהלת הדואר, שהכריזו על פתיחה של עידן חדש, עידן חדש ושחור לדואר ישראל. ואם יש מישהו שמופתע, החודש גם כן מבקר המדינה קבע שההפרטה של הקרונות ברכבת ישראל היא כישלון חרוץ, לא על ידי הוועד של הרכבת בראשות גילה אדראי בזמנו שאמר את זה, שהוכח שהוא צדק ולא מאבק סוציאליסטי, אלא מבקר המדינה. והמאבקים כנגד הפרטה צריכים לקבל רוח גבית וצריכים להתאחד. המאבקים בנמלים, המאבקים שקורים ברכבת, של חברת החשמל, גם של מקורות, של כל החברות שנמצאות בעצם על הכוונת של הממשלה. מה שכרגע לא נעשה, ואנחנו בעצם רואים שברשות השידור ובדואר, עובדים נוכלים תבוסות על הרקע הזה. עכשיו, ההסתדרות,
כמו שאמרתי קודם, מידע על עצמה ובצדק שהיא התנועה החברתית הגדולה במדינה, ויש לה את העוצמה, את העוצמה הארגונית כדי לארגן הפגנות ענק, קמפיינים ציבוריים שיגיעו לכל מקום עבודה ולכל צומת ולכל שכונה, וגם את היכולת להשבית את הצמתים המרכזיות של הכלכלה הישראלית. וכן, ההסתדרות הייתה צריכה להגיב לדוח העוני, והייתה גם צריכה להגיב ולהשתתף במאבק נגד שוד הגז. והיו חברי וחברות ועדים, כולל של הוועדים החדשים וכולל חלק ממי שנמצאים כאן בפאנל, שהיו בהפגנות של הגז. ותארו לכם שההסתדרות עם העוצמה הארגונית הזאת היא הייתה מצטרפת להפגנות האלה, וממלאת אותם באלפי ועשרות אלפי עובדים, ומאיימת גם להשבית את המשק גם על הנקודות האלה, כדי להראות שיש כסף. יש כסף במשאבי הטבע, שאם אנחנו ניקח אותו חזרה מהידיים של תשובה לבעלות ציבורית, אפשר לפתור את המצוקה של עובדי הקבלן, ואפשר להשקיע בבריאות וחינוך, ואפשר להעלות את השכר לעובדי המגזר הציבורי, בניגוד לטענות השקריות של ממשלת ההון וההתנחלויות. וזה בדיוק מה שדרשה ההפגנה בחיפה, ההפגנות בחיפה, להלאים את הגז ולהשתמש בכספים שלו בדיוק בשביל המטרות החברתיות האלה, ואני אשמח מאוד שגם הדוברות והדוברים על הפאנל יגיבו מה הם חושבים על הצטרפות של ההסתדרות סביב הדרישות האלה למאבק של הגז לדוגמה. אבל אפשר לראות בתקופה האחרונה שמאבקים, כשעובדים כן מתארגנים וכן יוצאים למאבק, והם מצליחים להתארגן בסולידריות ולהתגבר גם על הפרד ומשול בין ארגוני עובדים, בין כוח לעובדים לבין ההסתדרות, אבל גם בין הפרד ומשול בין יהודים וערבים, אפשר לנצח. הדוגמה הניצחת לזה זה המאבק של עובדי האוטובוס, של נהגי האוטובוס, שהצליחו בתקופה האחרונה לזכות בתוספת שכר מ-32 שקל שהם קיבלו עד עכשיו, להעלות את זה במעל 20% ל-39 שקל לשעה, כבר בינואר, לא פרוס על 5 שנים, אלא במכה אחת, וזה באמצעות התארגנות של מספר ועדים, גם כן מארגונים שונים, לשיתוף פעולה ואיום בהפגנה מאוחדת מול משרד התחבורה ובשביתה גם בינואר, ומורד נידל רצה לבוא ולספר על המאבק שלהם, אבל לצערי הוא לא יכל להגיע, אבל מורד אטון מהוועד של קווים, שיהיה ממש ידבר, יהיה הדובר הראשון שלנו בפאנל, יספר על המאבק הזה. ואם עוד יורשה לי עוד מילה, נהגי האוטובוס סובלים בשנים האחרונות לא רק מתנאי שכר ירודים, אלא גם מאלימות גזענית, במיוחד כנגד נהגים ערבים, לא רק. במקביל במשק אנחנו רואים עלייה של מספר התלונות של עובדים ערבים על אפליה כנגדם במקומות עבודה, פיתורים על הרקע, על רקע של התבטאויות בפייסבוק ודברים מהסוג הזה כנגד עובדים ערבים. וגם כן התושבים במזרח ירושלים, כמו מורד עצמו, סבלו בחודשים האחרונים סגר על השכונות שלהם, שמנע מהרבה מהם לצאת, להיות מסוגלים לצאת לעבודה, להביא פרנסה הביתה למשפחות שלהם. וכן, כדי לפתור את הבעיות האלה שמטרידות עובדים, שמשפיעות על התנאי העבודה שלהם, על תנאי החיים שלהם, וגם יוצרות הפרד ומשול בין עובדים יהודים וערבים באופן כללי, שמקשה עלינו לשפר את המצב של הרווחה, של החינוך, של הבריאות, ומסית באמצעות הפחדה ביטחונית, ובאמצעות הליבוי של הסכסוך כל הזמן, את הדיון הציבורי לעבר, כמו שאמרתי, כאילו, הפחדה ביטחונית וכו'. אז אנחנו צריכים, העבודה המאורגנת צריכה להתחיל לנקוט עמדה גם בנושא הזה, ועמי וטורי מהמנהיגים של כוח לעובדים בהחלט כתב בעמוד הפייסבוק שלו כנגד הטלת הסגר על מזרח ירושלים, ושזה רעיון עיוויים מצד גם הממשלה וגם יו"ר האופוזיציה הרצוג, שהמשמעות שלה היא מניעת עבודה מעשרות אלפי שכירים, והמקום של זה הוא לא במדינה דמוקרטית. ולהיות בארגון עובדים סוציאליסטי שמחויב למאבק מעמדי, אומר קודם כל דאגה לאדם העובד, יהודי, ערבי, אישה, גבר, תושב מזרח ירושלים או כל מקום אחר בארץ. זה עדיין לא העמדה הרשמית של כוח לעובדים, אבל אנחנו במאבק סוציאליסטי נחושים לסייע לעמי ולכל בן אדם אחר, חבר ועד אחר, שירצה לקדם עמדות דומות בכל ארגון עובדים שהוא, אנחנו נחושים ונשמח לעמוד לצידו. אז כדי להרחיב על הדברים האלה,
וכולי. אני רוצה להזמין את מורד אטון, חבר הוועד בקווים. בבקשה. היינו כאן לפני שנה, היינו באמצע המאבק שלנו להכיר בוועד ובמסע ומתן עם החברה לחתום סכם קיבוצי. עברנו התקופה הזאת וחתמנו סכם קיבוצי לפני 4 חודשים, אבל היום גם חושבים לפתוח הסכם קיבוצי ולתקן כמה נקודות חלשות בתוך ההסכם הזה. עבודה מאורגנת לא נחים עד שנוכל להשיג לעובדים כמה שיותר טוב, כמה שיותר נוח להם בעבודה, גם מבחינת המשכורת, גם מבחינת התנאים העבודה שלהם בתוך העבודה. בימים האלה אנחנו בוועד עובדי חברת קווים הלכנו לעזור לחברים שלנו בחברת סופרבוס שרוצים להתאגד, והגיעו ליותר משליש מהעובדים ושלחו להנהלה שהם גוף יציב בחברת סופרבוס להכיר בהם כוועד עובדי חברה. בחברה החברה מסרבת. יצא לי במקרה לפגוש בעל החברה אלי בלילוס בשביתה לפני כמה ימים, החלפנו כמה מילים. בתוך הדיבורים הוא אומר לי, אני בכסף יכול לקנות הכל. אמרתי לו, אדון בלילוס, אתה יכול לקנות הרכשים, האוטובוסים, אבל האלה בני אדם רוצים להתאגד, תכיר בוועד עובדים שלהם. הוא אומר, אני לא מכיר בוועד, הם לא הגיעו לכמות. הם הגיעו לכמות ושלחו לו, אבל תוך הכסף שהוא משקיע דרך עורכי דין, נותנים לו יועצים איך לפרק ועד עובדים. זה לא נגמר כאן. בכל מקום חשבנו שבחברת קווים זה יהיה לנו יותר קשה מכל העולם, אבל אחרי שסיימנו ואתה רואה את הארגנות במקומות אחרים, אתה רואה שגם הם יותר גרועים מכולם. כל אחד לומד מהשני איך להחליש העובד שלו, איך לגעת בפרנסה שלו, איך לחסוך כסף. הוא יכול לחסוך רק מצד של העובדים. וזה ממשיך וממשיך, ואם העובדים מבטרים על התארגנות שלהם בכל מקום, הם מפסידים ומפסידים בגדול. אחרי שחתמנו ההסכם הקיבוצי, הלכנו וישבנו כל הוועדים ביחד, אנחנו ואגד תעבורה, מאפיקים, אגד ודן, וחשבנו ביחד איך לקדם הנושא העלאת השכר. לפני זה, שקם הוועד בחברת קווים, החליטה החברה ידעה החברה שהיא תשלם העלאת השכר או כסף מהסבסוד של ההסכם מכיס שלה, הלכה ובנתה למשרד התחבורה דרך החברות הפרטיות, ביחד דרך קוצ'יק, מנהל משרד ראש הממשלה, בנו למשרד התחבורה שהם רוצים סבסוד לעלאת השכר. זה היה לפני שנה וחצי. הלכו חברת קווים עם כל החברות בארץ הפרטיות, חוץ מאגד ודן, ביקשו עלאת השכר שהם לא ישלמו לעובדים מכיס שלהם, שיבואו מדרך המדינה. הדוח הזה נשאר במגירה של משרד התחבורה והכלכלה שנה וחצי. שנה וחצי זה לא זז כלום. אחרי שחתמנו ההסכם התחילה פורום של העובדים המואגדים בתחבורה הציבורית. אחרי כמה ישיבות היה החלטה שאנחנו יוצאים לדרך ומתחילים בהפגנה. לפני חודש היה מתוכנן הפגנה בשמיני לחודש ליד מגדלי עזריאלי. יומיים לפני ההפגנה, רק יומיים לפני ההפגנה, כולם מתקשרים אלינו לוועדים ואומרים לנו, משרד התחבורה מאשר שתקבלו 39 רק בתנאי אחד, שלא אתם תצאו לדרך ולעשות ההפגנה. ידעו שיהיה שם 500 בן אדם. במילים האלה סיטט לי מנכ"ל חברת קווים ואמר לי, אם תצאו להפגנה ואחד העובדים יתבטא באיזה מילה בו ושם, זה יפגע בשר, והשר יבטל 39, ואנחנו לא רוצים לפגוע בשר. אז תקבלו 39, השר לא רוצה לפגוע בכבוד שלו, הוא מוכן לשלם 39, אבל שלא אף אחד מהעובדים יתבטא במילה נגדו. בסוף זה הצליח וקיבלנו 39, ואמרנו להם, אנחנו ואגד תעבורה
בקווים ואגד תעבורה, בהתחלת השנה, אם לא יהיה 39, גם כתוב בהסכמים שלנו שאנחנו יוצאים לשביתה, שתי חברות האלה יוצאים לשביתה לא מוגבלת עד שנקבל 39. הבדל בין עבודה מאורגנת ועבודה אחרת, הבדל שקרה בשנה וחצי בתחבורה הציבורית, ששתי חברות נכנסו לעבודה מאורגנת, עשו ההבדל שלא קרה במשך עשרות השנים. עלת השכר ב-20%, זה לא קרה בשום מקום אחר. גם ב-2010, גם ב-2010 שהייתה העלאת שכר בתחבורה הציבורית לא הגיעה לסכומים האלה. עבודה מאורגנת היא נותנת לעובדים הכוח לשנות המצב. כל אחד מהעובדים יכול לספר לכם כמה שזה קשה לו וכאב לו, אבל ביחד אנחנו יכולים לשנות ולעשות הבדל. דיבר שי על האלימות שחווים הנהגים. רק לפני שבוע בדיוק, חווה נהג שעובד בסניף ביתר עילית, בין 56 בדיוק, מכות ואלימות, וגנבו לו גם התיק הכספי שלהם. קיבל הודעה אתמול שהאנשים האלה תפסו אותם, ויש הוכחות שהם אנשים שעשו המעשה הזה, תפסו אותם ליד המקום שעשו אותו, וגם מטבעות אצבע שהיו על התיק של הנהג שהיה בידם שלהם, אבל שחררו אותם. נבהלנו איך משחררים אנשים שאחרי שתוקפים נהג בצורה, שישה אנשים שעולים באוטובוס לפני תחנה האחרונה, יורדים על נהג ותוקפים אותו, בן 56, סופל מבעיות רפואיות גם, עד היום הוא בטראומה, לא יכול לחזור לעבודה, והמשטרה משחררת אותם. במשך 3 שנים, אנחנו לפני הוועד, סבלנו מאלימות, ואחרי שקם הוועד, ביקשנו שיהיה פתרון לבעיה הזאת, ואין להם פתרון, בגלל שזה כספי, עולה להם כסף בתוך החברה. אמרנו להם, אל תצמידו לנו ביטחון, רק תשימו לנו מצלמות. אחרי מאבק שלם, בתוך שנתיים גייסנו 20 מצלמות. ואחרי שהנהג קיבל מכות, עשינו שביתה לא כל כך גדולה, לא רצינו לפגוע בציבור הנוסעים, במוצא שהם חרדים וזה קשה להם. עשינו שביתה קטנה, וזה היה כואב לחברה. ושואלים אותנו, למה אתם עושים שביתות? אמרנו להם, דיברנו אתכם במשך יותר מ3 שנים, שתעזרו לנו, שנבוא לעבודה ונרגיש קצת בביטחון ולחזור שלמים לילדים שלנו, ואין לכם פתרון בגלל שזה עושה, שזה כסבי לכם עולה הרבה. רצו ללכת לבית המשפט ולהוציא נגדנו צו מניעה. במקום להוציא כסף, מוכנים לשלם לעורכי דין המון כסף, 10,000, ולא לקנות מצלמה, לשים אותה באוטובוס שעולה מאות שקלים. אנחנו ממשיכים לבקש מהם שישימו לנו מצלמה, היה ישיבה איתם גם בשבוע שעבר, היה הסכמה שנגיע ל-90 מתוך 120 בתוך האזור הזה, ביתר עילית, מצלמות. אולי זה יעזור לנו שנרגיש יותר בביטחון בתוך העבודה שלנו. אבל בלי ועד עובדים לא היינו משיגים גם ה-30 המצלמות האלה. לפני זה לא היה. והיה אלימות, ואף אחד לא תרה לעצמו להפסיק עבודה ל5 דקות. היו עוברים ליד הנהג שהוא מותקף וממשיכים לעבוד. המצב משתנה רק דרך את הארגנות עובדים. אני אספר לכם מה עברנו בימים האחרונים, בגלל המצב האחרון בתוך ירושלים. החליטה עיריית ירושלים להביא בלוקים של בטון ולסגור עלינו מתוך 4 כניסות לתוך מקום, לתוך כפר, להשאיר כניסה אחד, לשים שם שוטרי מג"ב, והוא יכול לחקור אותך בכל יציאה וכניסה. מאיפה אתה, איפה אתה הולך, מה אתה הולך לקנות, מה אכלת היום, כמה ילדים יש לך בבית.
עיריית ירושלים קיימה הערכת מצב וחשבה איך יכולה לפתור הבעיה, המצב הקיים. אחרי דיונים ותיעשויות, אמרו, בוא נפגע בשירות שאנחנו נותנים להם. החליטו לפגוע בשירות שהם נותנים לנו. לקחו בחיי הזבל. אחרי 67 שנה גיבוש, גילו שהם לא נותנים שירות, רק בחיי הזבל. באו, עשו כל בחיי הזבל בתוך הכפרים. זה מתועד גם בצילומים. ראש העיר, שחשבנו שהוא נבחר בירושלים, יהיה צד לו ימיני, אחרי שהתחיל המצב הקיים, לקח הנשק ותחיל להסתובב בשכונות הערביות, בבית חנינה ושועפאט, ולהגיד לאנשים, אם לא תשבו בשקט, אני אישית יטפל בכם. איזה ראש העיר. אנחנו 27% מהאוכלוסייה בירושלים. 27% מהאוכלוסייה דיבר שי על העוני, אנחנו 52% לפי הדוח של ביטוח לאומי מתחת לקו העוני. השכונות הערביות משלמות ארנונה. השכונות הערביות שגם הם מחוץ לגדר הפרדה, והם נרשמים בתוך העירייה שהם שטח עיריית ירושלים, משלמים ארנונה ולא מקבלים שירות. 50% מילדים שלנו לומדים בבתי ספר פרטיים. אז העירייה לא נותנת שירות, הילדים לומדים בבתי ספר לא קשורים לעיריית ירושלים. אז מי מסבסד המערב? יצא סקר ש-60% מהתושבים במערב שלא רוצים להתפרד מהתושבים הערבים בעיר. אבל לא ידעו שאנחנו, אנשים שגרים במזרח העיר, מסבסדים להם התקציב בעירייה. אנחנו נותנים להם 30% מהתקציב בארנונה ולא מקבלים שירות. בדוגמה קיימה שהם אחרי כל השנים האלה רצו לפגוע בזכויות ובאו לקחו בחיי הזבל. שורות לימודים לא נותנים. מה נותנים לנו? כלום. אז במקום לחשוב איך לפתור הבעיה ולקרב האנשים ולשלב אותם ולבדוק מה כואב להם, מקימים דיונים והחלטות ויועצים ועורכי דין, אפילו הגיעו למשרד ראש הממשלה, והייתה החלטה נכונה לקחת בחיי הזבל. כן. זה המצב, רק רציתי להגיד מילה אחרונה, שרק עבודה מאורגנת היא שתשנה המצב, גם בתוך השכונות האלה, גם אנשים שירגישו שהם חזקים ויכולים לשנות, גם מעלה הרמת הסחירות שלהם ורמת החיים שלהם. ותודה רבה לכם שהקשבתם לי. תודה. שלום לכולם. קוראים לי עלי טולט. אני יו"ר ועד עובדי אוניברסיטת תל אביב, עובדי הניקיון. חבר בצוות ארגון כוח לעובדים וחבר בקואליציה ארצית להעסקה ישירה. המאבק שלנו באוניברסיטה התחיל ב-2010 אחרי שחברת הקבלן התחלפה שם והחליטו שם בחברה החדשה כאילו לא לחשב להם את הוותק בעבודה, כאילו השנים שעבדו שם, יש כאלה שעבדו 20 שנה ולא רצו לתת להם את הוותק, את התנאים הסוציאליים, ומשם התחילו. עכשיו, בגלל גם כן, הסטודנטים שם קמו ושמו יד עם העובדים, והתחילו לעשות הפגנות שם ביחד עם העובדים, התחילו לשפוך זבל בתוך הקמפוס,
ולראות לה, והתחילו גם כן ללחוץ על האוניברסיטה כאילו שיפתרו את הבעיה הזאת. ומאז האוניברסיטה הזכימה על זה שהחברה החדשה שנכנסת היא צריכה לשמור ותק לעובדים ולתת להם תנאים יותר טובים. התחילו לתת לנו כמו קרן השתלמות ובנסיה. עכשיו אחרי זה התחילו, אני שהתחלתי לעבוד באוניברסיטה, התחלתי לעבוד ב-2011, אני הייתי עובד במקום פרטי ועברתי לאוניברסיטה אחרי תאונת דרכים. כשנכנסתי לאוניברסיטה התחלתי לראות את התייחסות לעובדים שם כמו לחפצים. אם היו מתנהגים להם בצורה כזאת כמו בן אדם עבד, שרוצים לתת לו לעבוד בלי לקבל שום דבר. אז התחלתי לדבר עם חבריי שם, היה ועד זמני בעובדים, והתחלנו לדבר ביחד ולתייעץ איך לסדר את המצב הזה, כאילו לשנות. ומשם התחלנו בנקודה של לגייס את כל העובדים, לארגן אותם ולתת להם לחתום. ואז נכנס שם ארגון כוח לעובדים, והתחלנו לחתים את העובדים שם עם כוח לעובדים, והתחיל המאבק מנקודה הזאת. עכשיו יש נקודות עבירות שהייתה החברה עושה נגד העובדים, כמו לא היו משלמים לנו חצי שעה על הפסקת האוכל. הדבר הזה היה פוגע בכמה דברים. הדבר של חצי שעה של הפסקה זה פוגע במשרה, כאילו זה לא נותן לנו כאילו למלות משרה שלמה, ושלא ממלאים משרה שלמה זה יכול להשפיע על ההבראה, על הביצועים, משפיע גם כן על הפרשות וכולי. עכשיו גם כן אבות הבית אצלנו גם כן הם מתנהגים לעובדים בצעקות, מונעים מהעובדים לשבת בחדרים, כאילו כאילו סוגרים את החדר אחרי שבן אדם אוכל והולכים. לא נותנים לעובד להיכנס לחדר כאילו בתוך היום. רוב העובדים שם הם בחורות, ויודעים יש לבחורות גם כן הצרכים, כאילו כל הבחורות יודעות מה הצרכים של בחורה. כן, אולי בחורה רוצה להיכנס לחדר לעשות משהו, להחליף, אני יודע, היא לא יכולה. זה אחד מהדברים שהם מתנהגים להם. יש בתקופה של החגים סוגרים את האוניברסיטה ל-10 ימים, 12 יום. אז בתקופה הזאת, היום הראשון של החג מקבלים והאחרון. בחול המועד, אנחנו בפסח לא מקבלים כלום בחול המועד. אנחנו מגיעים ל-12 עד 15 יום עבודה. וזה שבכסף זה מגיע ל-2,000 שקל, 2,200. אז אם אנחנו משלמים לבית 2,500 שקל, בוא נגיד, אז אני לא יודע איך נוכל עד סוף החודש. זה אחד מהדברים, זה חודש, חודשיים,
בראש השנה, שמגיע ראש השנה והחגים אחריו, אנחנו בבעיה שם. עכשיו גם כן האוניברסיטה יש לה חופשים שיוצאת ל-12-15 יום, זה גם כן לא מחשיבים לנו, ואם מכריחים אותנו לשבת בבית. ולא נותנים לנו, אפילו לא מציעים לנו מקום אחר לעבוד. זה גם בעיה. עכשיו אני רוצה להתייחס להסכם שהיה מההסתדרות בקשר לעבדי קבלן. ההסכם הזה אנחנו מברכים אותו כאילו כהתחלה, אבל לא היה מספיק. ההסכם הזה היה צריך שם להגיע לאיזושהי הבנה, כאילו לחתום על 4-5 שנים, כאילו להתחיל להעביר את כל עובדי הקבלן לעסקה ישירה. אבל זה שלקחו רק 15-20 אלף עובד, זה לא מספיק. כן, היו יכולים בכוח שיש להסתדרות, היו יכולים לעשות את זה, כאילו לאיים בשביתה ולהתחיל בשביתה. אם היו מתחילים ביום או יומיים שביתה, אני חושב האוצר היה בא על הרגליים והיה שומע להם. עכשיו בקשר למאבק שלנו, בתקופה האחרונה אנחנו התחלנו בשיתוף פעולה עם כל הוועדים באוניברסיטה ועם הסטודנטים, והתחלנו לגייס את הסגל הבכיר והסגל הזוטר, וגם הסגל המנהלי וסטודנטים, התחלנו לגייס אותם להיות יד אחד, וכאילו לקבל סולידריות מכיוון שלהם עם העובדים. למה? אנחנו הבנו שאנחנו עובדים לבד, אנחנו חלשים ולא יכולים לעמוד מול הכוח שיש. אז בתקופה האחרונה אנחנו התחלנו בדבר הזה ומתחיל להצליח, ועכשיו אנחנו בשיא של העבודה ביחד, כי זה רק בצורה כזאת שכולם משלבים ידיים ביחד, אני חושב שאנחנו נגיע למה שאנחנו רוצים. תודה. טוב, שלום לכולם. אני קצת אספר ככה על דברים שקורים לאחרונה באיגוד העובדות הסוציאליות, ואני אקשר את זה כמובן לתפיסה ככה רחבה של איפה המקום לדעתנו של ההסתדרות, סביב פתיחת הסכמי השכר בכלל, וגם כמובן סביב סוגיות חברתיות נוספות. ב-2011, אני לא יודעת כמה מכם יודעים, אבל היה בפתיחת הסכמי השכר הקודמים, היה החרגה של איגוד העובדות הסוציאליות, והיה מאבק של במשך חודש, פחות או יותר, שהובל על ידי השטח, אם זה עתידנו ואם זה תנועת הסטודנטים עושים שינוי, כדי להיות, שהיוו איזשהו קטליזטור לאיגוד שלנו באמת לדרוש באמת מאבק לא מתפשר על תנאי השכר. בסופו של דבר נחתם, למרות לחץ גדול מהשטח, נחתם הסכם די ביזיוני בלשון המעטה מאחורי גבנו על ידי יו"ר ההסתדרות אז עיני מול האוצר, ובשיתוף פעולה של יו"ר איגוד העובדים הסוציאליים אז איציק פרי. בעקבות זאת דרשנו שיו"ר איגוד העובדים הסוציאליים יתפטר, וגם זה עשינו ככה מאבק בשטח, ובסופו של דבר באמת הוא יתפטר והקדימו את הבחירות. בבחירות שהיו למוסדות האיגוד ב-2013 גם סוער, שהיא גם חברת מאבק סוציאליסטי וגם עובד סוציאלית, וגם אני התמודדנו לוועידת איגוד עובדים הסוציאליים כנציגות סוציאליסטיות. סוער נבחרה,
והיא גם יושבת במזכירות האיגוד. אני נבחרתי, ואחרי שעשינו קצת רעש על זה שהבחירות לא היו תקינות, והיה שם הרבה מאוד שחיתויות והפרטות של הבחירות עצמם, אז קיבלתי הודעה שבעצם לא נבחרתי, ושכחו לספור כמה עשרות קולות, ולכן הוצאתי מהוועידה מאוד מהר. אבל במאי השנה, אחת מהנציגות שהייתה אני במחוז דרום, ואחת הנציגות שהייתה בוועידה, החליטה לסיים את תפקידה, ולכן בלית ברירה ההסתדרות ואיגוד העובדים הסוציאליים קיבלו אותי בפנים כנציגה של מחוז דרום. לא, זה לא בשביל מחיאות כפיים, זה לא זה. מה? אוקיי. עכשיו, בעצם גם במצע הבחירות של סוער ושלי, אחד הדברים המרכזיים שאמרנו, שהתמודדנו, זה באמת שאנחנו נפעל לקדם איגוד דמוקרטי ושקוף, שמחובר לשטח, והחיבור לשטח צריך להיות על ידי אספות עובדים, על ידי באמת שאלוני צרכים, על ידי עדכונים שוטפים, בעיקר אבל באמת מקום לדיונים, ולא רק עדכונים כאלו ואחרים, ועוד כל מיני דברים שיקדמו באמת דיון דמוקרטי. ברגע שנבחרתי, שנכנסתי במאי האחרון, התחלתי בעצם לקדם באמת אספת עובדים במחוז דרום. זה כבר היה אחרי שהסכמי השכר נפתחו במשק בעצם בינואר, ואנחנו לא קיבלנו עדיין שום, לא רק שלא קיבלנו עדכונים מה קורה, לא שאלו לדעתנו. זאת אומרת, התחיל להתנהל מסע ומתן, קם צוות מצומצם מאוד של נציגים באיגוד שעובדים עם פרופסור ירון זליכה, שגם את זה לא ברור לנו איך הוא נבחר, כמה משלמים לו מהכסף שלנו, איך זה שהוא יכול לייעץ לנו, שהוא גם יועץ של ניסן קורן בעצמו, אם אין פה איזשהו ניגוד עניינים. כל הדברים האלה לא קיבלנו תשובות, ויותר מכך לא קיבלנו תשובות מה נאמר בשמנו במסע ומתן שמתנהל, בין אם זה עם ההסתדרות מול האוצר, ובין אם זה מול משרד הרווחה. ובעצם, אחד הדברים שהמטרות של הכנס שרציתי לקדם במחוז דרום, זה היה באמת לפתוח לעובדות בשטח לדיון, מה בדיוק, על מה אנחנו נאבקים, לשאול את דעתן, מה הן חושבות שצריך להיאבק, לא לעשות את הטעויות של 2011, שהדברים נחתמו מאחורי הגב שלנו, ולקבל באמת החלטה דמוקרטית, כשהכוונה הייתה שכמובן במחוזות אחרים באיגוד התקיימו כנסים דומים, ולא נסתפק רק בכנס במחוז דרום, וגם במחוז דרום שזה לא יהיה כנס יחידי, אלא איזושהי עיריית פתיחה. במקביל, אני רגע זזה לנישה אחרת, למרות שזה מן הסתם מתקשר. ביוני בעצם היה את איומי שביטה של ההסתדרות על באמת בעקבות ככה במהלך המסע ומתן על קליטת עובדי קבלן, וגם בזה היינו מעורבות. עתידנו בעצם הובילה הפגנה שלצערי האיגוד לא הצטרף אליה, אבל ההפגנה הזאת גם הייתה באמת לדרישה של העסקה הוגנת, של החזרה להעסקה ישירה והעסקה הוגנת, צו הרחבה לעובדות סוציאליות, עובדות קבלן ועובדים אחרים במשק, ובעצם איזושהי עיריית פתיחה לכל המאבק של עובדות סוציאלית 2015. בסופו של דבר כבר דיברו על זה, אני לא ארחיב, אבל ניסן קורן החליט לבטל את השביטה ולהסתפק בהסכם באמת מזערי, בלי אפילו להגיע לאישור של בינה, של בית הנבחרים של ההסתדרות, וכמו שגם שי וגם אלי אמרו, בהחלט שביטה הייתה יכולה להביא להישגים הרבה יותר משמעותיים, וגם ההישג עכשיו הוא על הנייר, זה עוד בטח ידרוש מאבק ארוך בשביל ליישם אותו בפועל. אבל המהלך הזה היה איזשהו, גרם גם לאיזשהו עוד התעררות בקרב העובדות הסוציאליות מצד אחד. מצד שני, הנהגת האיגוד הבירוקרטית של איגוד העובדים הסוציאליים משחקת על זה שבעצם ההסכם, עצם זה שבעצם ההסתדרות עכשיו ייצגה את העובדי קבלן, זה על חשבון המגזר הציבורי. זאת אומרת, אנחנו צריכים להסתפק בזה שעכשיו דאגו לעובדי קבלן, ופעם באה ידאגו למגזר הציבורי. זה איזשהו, גם יצירת הפרד ומשול בין העובדות שיוצאות אחת נגד השנייה, העובדות הסוציאליות במגזר הציבורי, הוותיקות, יש להם הרבה כעס על העובדות המופרטות, כאילו זה באשמתם שהן מופרטות, וכאילו ההסכם צריך להיות על גבם, במקום לקחת את הכסף והמקורות האמיתיים שהוא נמצא בהם, שזה, כמו שאמרנו, מס חברות שעכשיו הורידו, ותמלוגי הגז, ועוד כהנה וכהנה המקורות, אומרים שבעצם הכסף שלנו נמצא אצל האמיתות שלנו.
בספטמבר הוצאנו תנועת עתידנו מכתב מאוד תקיף ורשמי ליו"ר איגוד עובדים הסוציאליים בדרישה לשתף את השטח באמת במסע ומתן, שלא יכול להיות שהדברים מתנהלים מאחורי גבינו, כמו שאמרתי מקודם. התגובה הייתה בריונית, מקטינה, לא קיבלנו התייחסות. מצד שני, זה דרש ממנה או הפעיל עליה איזשהו לחץ לפרסם איזשהו עדכון מאוד מאוד דמום, מאוד קורקטי, לכלל העובדות הסוציאליות, שזה איזשהו צעד ראשון, אבל עוד פעם, לא מספק כמובן. הכנס שאני דחפתי אליו במחוז דרום התקיים בסוף אוקטובר. לכנס הגיעו 240 עובדות ממחוז דרום. היה הענות יותר גדולה, אבל מבחינת משאבים שהאיגוד הקצה לא יכלו להכיל יותר מזה. אבל זה היה מבחינתנו איזשהו התחלה ואיזשהו הוכחה שהשטח רוצה להיות מעורב והשטח בוער ורוצה לקחת חלק. אחד ההישגים, חוץ מלארגן את הכנס הזה, שחשוב לי להגיד גם שבאמת היה שיתוף פעולה של יו"ר מחוז דרום דליה יהוד, וגם כמובן זה היה בדחיפה משותפת עם עוד צירות של תנועת עתידנו. אז גם הצלחנו לבנות איזשהו סקר צרכים שיופץ, הכוונה הייתה שיופץ בהתחלה בדרום ואחרי זה בכל הארץ, בשביל לשמוע באמת מה הצרכים של העובדות, כדי להרחיב את הדיון מעבר למה שנספיק בכנס. אני חושבת שהיה בזה הישג שהצלחנו להיכנס, זה גם הפעיל לחץ על זה שהתקיים אתמול כנס במחוז מרכז, אני תכף אתייחס גם אליו, אבל גם הכנס הזה זכינו במרכאות להרבה ניסיונות השתקה מצד הבירוקרטיה באיגוד. אני זכיתי באופן אישי לשיימינג בפייסבוק, לטלפונים של איומים, כל מיני דברים שלא בהכרח סימפטיים. מצד שני, גם לעובדות שתמעו על היחס הזה ועל הבריונות והתחילו להרים גבה מה קורה. עוד דבר שמאוד בלט, זאת אומרת, הכנס דרשנו מיור איגוד עובדים הסוציאליים לתת דין וחשבון מה קורה במסע ומתן, אחרי ניסיון למסמס אותו, היא הגיעה לכמה דברים, אבל שוב פעם, האמירה הייתה שהכסף כבר מוקדש לעובדי קבלן. אני חשוב לי להקריא איזשהו ציטוט מסוים שגם, זאת אומרת, התחיל ואמר, בא ואמר לנו, בסופו של דבר, תנמיכו ציפיות, לא תקבלו הרבה, אבל השתמשה גם בדברים שהם לא נכונים. זה ציטוט שלה, אתם כולכם יודעים מה זה מדד, המדד הוא שלילי, משמעותו שאין בכלל התייקרות, לא רק שאין התייקרות, עוד יבקשו מאיתנו להחזיר כסף לממשלה, כי אנחנו מקבלים יותר מהמדד. ואז זה אומר שאין לנו בעצם מילה לבקש תוספות על התייקרות על שחיקה, בדרך כלל זה על שחיקה, כי בעצם על הנייר אין שחיקה. זה הטעיה של הציבור. אנחנו 20 שנה נשחק. זה שהשנה יש ירידה במדד, זה לא אומר שאנחנו, קודם כל זה לא חוקי לבקש להחזיר כסף, אבל בטח שזה לא אומר שאין לנו זכות לדרוש על השנים של השחיקת שכר. זה היה בדיוק להשתיק אותנו ולהגיד, אתם לא תקבלו, אל תבואו בציפיות. גם להגיד, עוד פעם, אתם לא האיגוד היחיד יהיה מסכן וכדומה, וכל מיני אמירות כאלה שזה. אחד הדברים שהוצע לנו שכרגע האיגוד מקדם, שלדעתי הוא עוד דרך לחיסול מדיניות הרווחה, מדינת, לא, מה השאריות שנשאר פה מהזה, זה שכר פרמיות, זה שכר עידוד לעובדים שיעשו, יעמדו באיזשהו היקף של לא, יקבלו מספר פונים מסוים, או יעמדו באיזשהו יעדים מסוימים שיוגדרו, יקבלו איזשהו בונוסים, מציגים את זה במילים מכובסות של התייעלות ומדידה ואחריות ומקצועיות, ולחלוטין, מה שלי זה נראה, שזה בדיוק עוד פעם להפריט המקצוע, לעשות עוד הפרד ומשול בתוך בין העובדות, לגרום לזה שנרוץ אחרי הספקים ולא על שירות איכותי, לגרום לתלות של הפונים בנו, שהעובדות לא ירצו לסיים טיפולים, כי הם ידעו שהן נספרות לפי מספר פונים וכדומה, וגם זה הוצג בצורה מאוד מאוד חד צדדית, ולא יכלנו באמת, לא היה זמן להתווכח עם זה. בינתיים, במקביל לכנס שלצערי עד היום לא יצא סיכום רשמי שלו, למרות דרישות חוזרות ונשנות שלנו, להפיץ לעוד עובדות שלא היו, להפיץ לעוד עובדים ברחבי הארץ, עד היום מסמסו לנו את זה. בכל מקרה, בינתיים תנועת עתידנו ניסחה גם מסמך דרישות שלה, על סמך גם ישיבות של התנועה וגם שאלון צרכים שנעשה בקרב 1,000 עובדות סוציאליות, שאלון צרכים מטעם עתידנו, בקרב 1,000 עובדות סוציאליות. אתמול התקיים כנס מחוז מרכז של איגוד העובדים הסוציאליים,
הכנס הוא לחץ של צירות של עתידנו מהמרכז, שבעקבות הכנס בדרום הריצו את זה. בסדר, אני אמרנו שיש לי הערכות קצת. זה לא מערכה. טוב, טוב, רגע, אתה גוזל לי. אוקיי. והכנס יועד אתמול רק לצירות ומנהלים ופעילים נבחרים, זאת אומרת עובדות שעשו רעש וביקשו להיכנס אליו, וגם הוא הופרט לחברת מנור המבטחים, שאגב רק מצ'יצ'וט קצר באינטרנט, היא לפני שנה היא מנעה הסכם של, היא מנעה מעובדים שלה להתאגד ועשה להם בעיות בהסכם, אבל היא זאת שבגללה עשו את הכנס הזה כאילו יוקרתי רק לנבחרים. זה גם מפרד ומשול בתוך המקצוע, אני טענתי שצריך להחרים את זה, ולהחרים את זה לא באופן פסיבי, אלא לעשות עם איזה רעש. לא יכול להיות שגם עוד פעם יפרידו בין עובדות. בסופו של דבר הכנס יתקיים ולא החרימו אותו, אבל גם זה אני לא ברור לי מה יצא ממנו חוץ מעוד קצת עדכונים. אני רק אגיד שעוד דבר שאמרנו, ואנחנו דורשים, זה לכנס את הוועידה של הצעירים של האיגוד. דרשנו את זה כבר כמה חודשים מספטמבר. כרגע הוועידה מתוכננת לאפריל. אני מניחה שבאפריל זה כבר יהיה מאוחר מדי, וזה עוד דרך למסמס את הדברים. אני רוצה לדבר רגע על מה הלאה. כמובן שעוד פעם אני חושבת שאנחנו צריכים להמשיך גם בפעולות מחאה, גם באספות עובדים, לערב עוד מהשורה, עוד פעם לא רק בשביל עדכונים אלא בשביל דיונים באמת אמיתיים על הדברים, ליצור שיתופי פעולה עם איגודים אחרים, עוד פעם לא להפריט עצמנו אלא ליצור כוח מאוחד וסולידרי, לגבש חזית מאוחדת מול הממשלה, כמובן להריץ עוד מועמדות. הבחירות לאיגוד עובדים סוציאליים החדשות התקיימו עוד שנתיים וחצי, זה לא הרבה זמן. צריך להרחיב את החזית הסוציאליסטית והשמאלית באיגוד, ובאמת זה תפקיד שצריך, זאת אומרת, אי אפשר לחכות לרגע האחרון, זה משהו שכל הזמן צריך להיות בבנייה. אני אסיים רק ואומר משהו על התפקיד של ההסתדרות. ההסתדרות מאיימת בשביתה שבוע הבא. גם זאתי, אני מניחה שלא תקרה אם לא נפעיל לחץ מהשטח. ובכל מקרה, אם ההסתדרות רוצה באמת להיות ארגון חברתי ולא רק להכריז על עצמה ככזה, הגיע הזמן שהיא באמת תעשה יותר. לא יכול להיות, כמו ששי אמר, שלא היה שום תגובה רשמית על דוח העוני. איגוד עובדים סוציאליים, אגב, הוציא איזושהי תגובה, אבל זה לא היה תגובה של כלל ההסתדרות, ולא עשו על זה הרבה רעש. אגב, נתוני דוח העוני האלטרנטיבי של עמותת לתת הם עוד הרבה יותר חמורים מנתוני דוח העוני הרשמי. גם על זה לא הייתה התייחסות. גם על, עוד פעם, מאבק הגז, כמו ששי אמר, בכלל, כל מה שקורה בפועל זה פשוט עדות לקריסה של המערכות הציבוריות בגלל הטבות עם בעלי ההון. העובדות הסוציאליות, כמו המורות, כמו אחיות, עומדות בחזית. אנחנו בולמי הזעזועים של המערכת עוד שקורסת. בטח שמעתם על כל האלימות שמופנית כלפי עובדי ציבור בפעמים האחרונות, וגם את זה התקשורת ואיגודים, ואיגוד עובדים סוציאליים לצערי, מציג כלעומתי, כאילו הפונים הם לא בסדר והם אלימים, ולא כאילו שנינו נפגעי מדיניות של אותה מדיניות כושלת ששמה אותנו בצדי המתרס. וגם זה חשוב, להתארגן יחד עם הפונים ועם הציבור הרחב, לא להפריד אותנו ולא ליצור את הלעומתיות הזאת, ויש לנו עוד הרבה עבודה. היה חנוך אחד יותר מוצלח ממני, חנוך לוין, והוא כתב, אני גם מאוד אוהב מה שהוא כותב, אבל הוא כתב, אבל כל כתיבתו התבססה בעצם על האמירה והתפיסה שמתי טוב לנו באמת, כשלאחרים יותר גרוע, רק ככה, כאילו כשאנחנו עם סנטימטר אחד מעל אחרה, עם האף, ואחרים סנטימטר פחות. זה לא ככה, כי שמעתי את החברים שלי פה, ולמרות שאני סנטימטר מעל, ממש לא משמח. אגב, אחד התיאורים שאני שמעתי פה, ממורד ואלי, ברשותכם, בגלל שאני כבר מבוגר, אני חי בעיקר לזיכרונות. אז לפני למעלה מ-20 שנה, הייתי בכלא על סירוב לשרת בשטחים, כאיש מילואים, פחות מחגי, הרבה פחות מחגי, ואחד השיטות שם, אני הייתי בכלא 4, היה או שאתה בחצר או שאתה בתא. כשאתה בחצר נועלים אותך. זאת אומרת, נועלים את התא, וכשאתה בתא, נועלים את התא גם כן, ואתה בתא ואתה לא בחצר. שזה הביטוי של
חדר האוכל או החדר שיש לכם פה לשתות את הקפה, שנועלים אותו על מנת לא להיכנס. אגב, זה לא... זה הרי המאבק של הארגוני התעשיינים וכו' וכו', אני לא נוקד בשמם, בדיוק היה לשנות את זה, שהם לא מעבידים, שהם מעסיקים, כי הקונוטציה, מרוב שהיא נכונה, היא לא נעימה. הם בעצם מעסיקים, הם עושים עסקים עם העוסקים שלהם. זה כל יום אתה בא לעשות עסקים. אני רוצה לדבר, אני כאילו נמצא, ואני יושב ראש ועד כבר הרבה שנים, של ועד שהוא מהמקומות עבודה החזקים, המאורגנים, כאילו הוותיקים, ויש הבדל משמעותי בינם לבין החדשים, וגם אפילו בין הוותיקים באופוזיציות שאני שומע פה של האנשים. יש, אני חושב שאולי כבר סיפרתי את זה פה פעם לפני שנתיים, אבל יש חוקת העבודה שלנו, היא כתובה, זה איזה חוברת שכתובה ב, לדעתי מכונת כתיבה הרמס בייבי, לא היה IBM עוד, משנות ה-70, אני חושב שהייתי אז בקיבוץ, ואני לא חושב שהיה לי איזשהו סיכוי בכלל להגיע להסכם כזה כפי שהיה אז. ואז דרך אגב השיגו את זה ככה בהליכה, כי המדינה הייתה נראתה אחרת. יש שם סעיפים ששומרים על כבודו של העובד, כל מיני דברים מופרכים לגמרי, דברים לא יאמנו, פשוט בושה על, על זכות שלו לחופשה, מה יקרה אם חס וחלל יקרו לו מחופשה וכולי. אני חושב על זה, אני גם, סליחה שאתה אומר, יש לי לפעמים הרגשה של אי נעימות, אבל... במה אני התעסקתי בשבוע האחרון, כולל סמסים עכשיו, תוך כדי, כי חלק מהעבלות ממשיכות גם ביום שישי לעבוד. אז אני מנחש שחלק מכם היו מייחלים לעבלות מהסוג הזה, זאת אומרת, להגיע למצב של חרה, כאילו ממש קקה, אבל שבגיבוש שאנחנו עושים, אז ההנהלה החליטה, כי יש לה יותר מדי אנשים חולים, אז כל מי שחולה, חצי משרה וכו' וכו' וכו', הוא לא יכול לצאת, כי הוא חולה. כי הוא נכה, כי יש לו סרטן, יש לו, אז הוא לא יכול לצאת. אז בוא, אנחנו כבר נמצאים שלב אחד קדימה. את השכר עוד לא עוצרים, שותים עוד קפה בסדר, לא סוגרים את החדר, אבל יש מגמה חדשה, יש מגמה. יש מגמה שאומרת, אני אלך ואפגע גם במקומות עבודה המאורגנים הגדולים. ויש, ברוך השם, כנופיה גדולה מאוד של יועצים, ואלה באים עם ספרים כתובים מארצות הברית. יש שם מומחים, יש שם מקצוע כזה, יש שם סקטור כזה. גם הם, יש להם איגוד של שוברי ארגונים מקצועיים. יש בארץ גם. יש, כן, לא, אלה התלמידים, זה דור ב'. לא, יש להם פחות תנאים, לא. ואלה באים עם תורה כתובה, ו... סדורה, ואני יודע את זה גם אצלי. אני יודע מי האיש שיושב, אני יודע כמה הוא מקבל. אני יכול להגיד לכם 50,000 שקל לחודש, ועוד פרויקטים במקרה, חוץ מהתשלום, חוץ מהריטיינר, יש גם פרויקטים עם טיפוסים כמוני, תאמינו לי, הוא מברך כל יום. וגם אני יודע תמיד במסע ומתן, כשמישהו, כשכבר מתקרבים למשהו, מישהו בא ומחרבש מיד, כי אחרת, איפה הריטיינר ילך? והאנשים האלה, התפקיד שלהם, אשכרה, בוא, אז אם זה לא נעים פוליטית ולהגיד לפרק מקום עובדה מאורגן, בוא נוציא ממנו את כל המשמעות. בוא גם נעסיק אותו בקטנה, שהוא יהיה עסוק בלהגן על א', ב' וג', והדברים המשמעותיים ביותר, לא נוכל להילחם, וגם לא נוכל להתפנות להילחם. אנחנו נהיה תחת מתקפה כל הזמן. מתקפה משפטית, מתקפה ארגונית, ממש... העבירו, ולדעתי אני אומר לכם את הדברים האלה, העבירו את זה לכלל הוועדים הגדולים גם כן, למצב שהם נמצאים במגננה, ולכן הם לא יכולים לעשות שום אופנסיבה משמעותית. והרבה פעמים, זה מביא הרבה ועדים גם גדולים, גם מאורגנים, גם לכאורה שנחשבים חזקים וכו', למצב שהם, אז הם מעדיפים לעסוק במה שנוח. מה שנוח זה נסיעות, לחוץ לארץ, כאלה ימי כיף,
להביא זמר, לעשות שמח וכו' וכו'. סליחה, שזה עבודה נחמדה, גם העובדים אוהבים את זה, אבל גם הם נכנסים מיד לנישה, ובתוך הסיפור של לחם ושעשועים, הבה נתמקד בשעשועים, כי זה הרבה פחות קונטרוברסלי, שם עוד איך שאפשר לראות גרוש וחצי מהנהלה, כי נוח לה עם זה, ושלום על ישראל. לפני איזה זמן היה החגים, והיה פה, בסקטור שאני מייצג אותו אפילו, ולדעתי גם אתה שייך אליו עכשיו, המוסדות הפיננסיים, אז היה רמת כוסית לוועדים, ואחד מהוועדים הגדולים ארגן את זה. אני לא טוב בהרמות כוסית, אז, וגם, ולא הייתי שם בסוף, אבל פגשתי אותו באותו יום אחר צהריים בהסתדרות, כי היה שם איזה משהו של הוועדים שנפגשו בעניין מקצועי, ואז הוא תקף אותי למה לא באתי. ואז אמרתי לו, וזה באמת היה נכון, שבסניף של הבנק באותו יום, מנהלת שמתאמרת, יש סיפור ההתאמרויות ויש מנהלים שמתאמרים, ויש, חביבי, הרבה עבודה עם הדברים האלה, ושהם מקבלים גיבוי תמיד מהמעביד, וזאת הבעיה. כי אם הם לא היו מקבלים גיבוי, הבעיה לא הייתה קיימת, כנראה. צעקה על עובדת, צעקה, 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 והעובדת התמוטטה בסניף ופונתה גם לבית חולים, והייתי צריך לטפל בזה. אגב, זה טיפול שמשך עוד חודשיים אחר כך, אבל הייתי צריך לטפל בזה. אז הוא אמר לי, אבל מה אתה קשור לעניין? הוא באמת לא קשור לעניין. מה אתה קשור לעניין? אבל זה בינה לבין המנהלת שלה, אתה ועד, מה אתה קשור לעניין הזה? הייתה רמת כוסית, אני לא מבין, מה אתה קשור? ואני אומר לכם, לצערי, כשאנחנו לפעמים אומרים, בואו נתארגן וכל הוועדים וכו' וכו' וכו', צריך באמת להבין את המטריה ואיפה אנחנו עומדים. אגב, זה הרי לא צומח על קרקע ריקה. במקרה הזה זה סוג של ועד שהוא באמת ועד, בואו נקרא לו, אני אגביל את המעשים, זה ועד שגם תומך, כשהיה לו בעיה, תמך בפיתורים אצלו וכו', זה, לפעמים אפילו אני לא אומר מחור, אני אפילו לא יודע איך להגדרה יותר קיצונית מזה. אבל בתפיסה הכללית, נוח יותר לוועד לעסוק בדברים שהם לא בעייתיים. נוח יותר לא לקבל טלפונים כאלה ו-SMS'ים כאלה, גם בלילה וגם ביום. הבעיה היא כזאת, זאת אומרת, בתמונת המצב, וזה אני אקצר, כי אמרתי את זה כבר לשי, שגם לפעמים כשיש לכאורה אווירה אופטימית, שאתה אומר, בוא תראה, לשון המטוטלת זזה, היא זזה מהסקאלה של הקפיטליזם הנוראי, היום, הרוצח ממש, לאיזשהו כיוון, כי הנה יש גל של התארגנויות. באמת, גל גדול מאוד של ארגנויות, התארגנויות. סלקום ופלאפון ואורנג' וכלל ומגדל, ואנשים דרך אגב טובים, באמת טובים. ולאומי קארד, זה היה פעם שייך לנו, הכרטיס הזה, לבנק הבינלאומי, קראו לו אלפא, היה נפל. מהבעלים? אה? לא, אלא... יש לי בעיה, אני עובד כמעט 40 שנה באותו מקום עבודה, אתה מבין, זה חודר לי, אני מצטער, אני מצטער. אבל לדעתי אני הבעלים, כן, אני צריך להיות הבעלים. אני, לא, אני וכל החברים שלי, אנחנו הבעלים, לא, מי זה הבנק? בינו צדיק, הוא בא לעשות סיבוב. אז מה שרציתי להגיד על ההתארגנויות הגדולות, שאפילו אנחנו לא יכולים לחלום, החדשות, אנחנו לא יכולים לחלום כבר, כרגע, שהם יהיו התארגנויות במובן של מה שאנחנו מכירים מההתארגנויות הוותיקות. זאת אומרת, הנושא המרכזי, המשמעותי, הדרמטי ביותר, שוועד, יכול להציג או מסוגל להציג, אם הוא מצליח כמובן, היום זה הקביעות, זה הביטחון הסוציאלי. הביטחון התעסוקתי, אתה צודק. תכף נגיע גם לסוציאלי, אבל זה כבר לא הפרק שלי. זה המאבק הבא של מה שקרו עם קרנות הפנסיה, אבל אני ודאי לא אתפשט ב-17 שניות שנשארו, ולכן אני אומר, הביטחון התעסוקתי הוא הרף שאליו צריך לחתור. זאת אומרת, מבחינתי אני אומר,
once אנחנו נהיה שם, גם הכל יראה אחרת, כי גם כל מאבק ארגוני נראה אחרת, כשהחיילים והמפקדים של המאבק הזה, הם עובדים קבועים שאי אפשר לגעת בהם, או הם עובדים זמניים שנתונים 7-24 באיום של פיטורים, ובאיום של נעשה לך את המוות, ובאיום שהוא יודע שהוא מפרנס ילדים ומשפחה וכולי, והוא חושב 3-4 פעמים אם הוא יצא לשביתה, אם הוא לא יעלה להגה, אם הוא לא ישבור שביתה גם דרך אגב, כי הרי יש גם את אלה. אפילו אצלי, אפילו בארגון שלי, הכל יש. יש משטפים, יש הכל. זה הרף שלו צריך לחתור, אנחנו מאוד רחוקים. הקפיטליזם הרס כבר כל כך הרבה חלקות, שהדרך חזרה במטוטלת הזאת היא ארוכה מאוד מאוד. תודה. תודה לחנוך, והדברים שלו הם בהחלט על הרקע הזה שהרבה, או לפחות חלק גדול מההסכמים החדשים שנחתמים, אם זה בחברות הסלולר ואחרות, נחתמים בלי שיש למעשה את הנדבך הזה של קביעות וביטחון תעסוקתי. אבל השאלה היא כמובן, איך אפשר להשיג את זה? איך אפשר לבנות מאבק של עובדים שיכול להשיג את הקביעות הזאת ותוספות משמעותיות לשכר? ואני חושב שנאור ידבר בין היתר גם על הדברים האלה. תודה. טוב. אז אני עובד בלאומי קארד, אני בשלוש שנים הייתי בשירות לקוחות, עכשיו אני בשירות כספי. בשבועות האחרונים בעצם התמודדתי בבחירות לוועד העובדים, הם הסתיימו בעצם ביום שלישי האחרון, אני הולך להרחיב על זה די הרבה, אני ככה יגיד את השורה התחתונה, היו חסרים לי 35 קולות בסך הכל בשביל לבחר, קיבלתי 340, שזה מאוד משמעותי מתוך 1,000 קולות, 34% מהבוחרים. אבל אני אתחיל קודם כל לדבר על ההתארגנות במקום העבודה שלי. מאוד מתחבר לדברים שחנוך אמר, חברות האשראי השונות בעצם הוקמו ככה שני עשורים אחורה כדי לעקוף בעצם, כמו שאני רואה את זה, את העבודה המאורגנת שקיימת בבנקים הגדולים, וליצור חברות שבהם אין עבודה מאורגנת בעצם, וככה זה היה. ובשלוש שנים האחרונות, בארבע שנים האחרונות, התחיל בעצם מהלך של התאגדות בכל חברות האשראי. לאומי קארד הייתה חלק מהתהליך הזה, ובעצם בשנתיים האחרונות הוקמה התארגנות. כן צריך לשים את ההתארגנות הזאת על הרקע שבה היא מגיעה. לאומי קארד זה חברה, החברה שאני עובד בה היא חברה מאוד מאוד רווחית, היא סוגרת 200 מיליון שקל רווח נקי כל שנה בשנים האחרונות, השנה זה שנה לא טובה כביכול, במרכאות, צפוי להיות 185 מיליון רווח נקי, ולמרות זה, לאומי קארד היא שיאנית השכר הנמוך בין חברות האשראי וגם במערכת הפיננסית בהשוואה לבנקים. לצורך העניין, קרן השתלמות, אחרי שנה מקבלים, אנחנו אחרי שנתיים, גם מי חלה רק על הנטו, לא על הברוטו, שזה כמובן פגיעה משמעותית. אני יכול ממש ללכת על סעיף סעיף, אם זה פנסיה וכן הלאה, ימי מחלה ודברים כאלה, איך בעצם משועתקת בעצם איזושהי אפליה. זה גם אבל כמו שאמרתי, זה מאפיין אחד, וגם קבוצות אחרים של עובדים, קבוצות אחרות של עובדים, גם אם לא עובדים שעתיים, מבחינת שכר לא היה שינוי דרמטי, ואני חושב שהסיפור הזה של מקום העבודה שלי רלוונטי גם לדיון רחב יותר על העבודה המאורגנת, ספציפית על הוועדים החדשים. בשנים האחרונות התאגדו עשרות אלפי עובדים, גם בכוח לעובדים, גם בהסתדרות. אם אנחנו, כמו שאמרתי, כל חברות האשראי בעצם התאגדו, חברות ביטוח וכן הלאה. ואנחנו כן צריכים לדבר בשלב הזה גם על מה קורה בוועדים החדשים, איזה סוג של התנהלות של עבודה מאורגנת התפתחה בהם. וכולנו ככה מכירים סיפורים
ויודעים על ועדים מושחתים ודברים כאלה. עכשיו, אוקיי, אנחנו לא רוצים שזה יהיה בוועד שלנו, אבל יש, אני חושב, בהתנהלות, בהתארגנות שאני חלק ממנה, יש ככה כמה תמורי הזרה שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. לקראת ההסכם הקיבוצי, לפני שההסכם הקיבוצי נחתם, בעצם מתנהל מסע ומתן שנמשך במשך שנתיים, ארוכות. במהלך כל השנתיים האלה, אנחנו בעצם, העובדים, כולנו, בלי יוצא מן הכלל בעצם, לא ידענו בעצם מה מתרחש בחדר המסע ומתן, על מה נקודות המחלוקת, אבל לא רק על זה. אפילו מה העמדה של הוועד, אפילו מה הוועד מביא לחדר המסע ומתן, מה הוא דורש מההנהלה, אפילו זה לא נחשף בפנינו ולא היינו חלק מהדיון, מהדיון עליו בשום שלב. ואני חושב שיש נטייה כזאת בעבודה המאורגנת, אני חושב שאני הרגשתי את זה מאוד אצלי, אני בהסתדרות, ואני חושב שכאילו צריך לדבר על זה, שיש איזושהי נטייה של לא לדבר עם עובדים על מספרים. זאת אומרת, להגיד להם, אוקיי, מדברים על השכר, מנסים לשפר את השכר, מנסים לשפר את זה, מנסים לשפר את זה, בלי להגיד אבל בפועל מה זה אומר. ובעצם בלי לפתח דיון בכל מחלקה ומחלקה על הדרישות שלה ועל הקווים האדומים שלה, כי כמובן כל מקום עבודה הוא שונה וכל מחלקה היא גם שונה. ואז בעצם אני, כמו יתר העובדים בחברה, התוודנו בעצם לפרטים בהסכם רק לאחר שהוא נחתם, ואז בעצם כבר הדיון עליהם היה בדיעבד, זה כבר היה משהו שהוא חתום וסגור. ואפילו במהלך המסע ומתן הזה שנמשך שנתיים, לפני שנה בדיוק, בעצם היה אורחה סכסוך עבודה, והיו 4 ימים של עיצומים, אגב, מאוד חזקים ומאוד משמעותיים, עם השתתפות מאוד גבוהה, שזה מעיד על על הרצון של עובדים באמת לשנות. וגם במהלך הסכסוך עבודה הזה, אנחנו לא ידענו בעצם על מה הסכסוך העבודה. ידענו, אוקיי, שיש מחלוקת על השכר, לא ידענו מה בעצם מנסים לשנות, מה מנסים לכופף את העמדה של ההנהלה וכן הלאה. ואני חושב שאני רוצה לפתח את זה לשאלה איך זה היה יכול להיות אחרת, ואני חושב שגם חנוך דיבר למשל על הפגיעה בזכות הקביעות, זאת אומרת, מה שהקביעות קביעות, ביטחון תעסוקתי, מה שהוא נותן. עכשיו, אני חושב שהרעיון הזה של לדבר עם העובדים, לידע אותם מה קורה, לשאול אותם מה הם חושבים, מה הם חושבים שאפשר לעשות, הוא קריטי כדי להשיג בעצם ביטחון תעסוקתי רב יותר, כי מה קורה במצב שיש מחלוקת בין הוועד לבין ההנהלה על סעיף מסוים, על הישג כזה שהוא כל כך מהותי להתארגנות. זאת אומרת, אם הוועד עומד לבד בחדר סגור מול נציגי ההנהלה, מה הכוח שלו כבר? אבל אם הוא ניגש לעובדים במחלקות ואומר להם, אוקיי, זה מה שההנהלה רוצה, אנחנו לא מוכנים לזה, מה אתם חושבים שאפשר לעשות? ועובדים שותפים ביחד לדיון הזה, זה עובדים שגם יהיו מוכנים ללכת רחוק מאוד במאבק על זה, ואפשר יהיה בעצם באופן אפקטיבי להצליח להוציא בעצם ויתורים מההנהלה ולהשיג דברים ולהשיג הישגים טובים יותר לעובדים. בגלל זה, זה לא סתם מקרה של עובדים שרוצים להיות מעודכנים, זאת שאלה של איך בונים באופן עקרוני התאגדות עובדים חזקה. ואני התמודדתי בבחירות מסביב לרעיונות האלה, ביחד גם עם עוד שותפים שרצתי איתם, היינו קבוצה של 12, הרוב באמת מהמוקדים, או חלק גדול מהמוקדים, ובאמת רצתי על הרעיונות האלה של להתנגד לאיזשהו הסכם סודיות שנחתם בין הוועד להנהלה, שבעצם, שהוא הסכם סודיות חד צדדי, כי הוא משאיר את ההנהלה, הרי יודעת בדיוק מה קורה, העובדים פשוט לא יודעים שום דבר על הדיון על עתידם, לדרוש עדכונים לעובדים, תוספות בנוסף, תוספות שכר לכלל המחלקות, וגם סיום של האפליה כלפי עובדים שעתיים, התנגדות לקיצוצים ופיתורים, וגם קריאה לקליטה של עובדי הקבלן
שעובדים בחברה שלנו, וגם נגד אפליה, הטרדות, התנכלויות על בסיס מגדר, דת, לאום וכן הלאה. ואני רצתי, התמודדתי מסביב לדרישות האלה, מסביב למצע סוציאליסטי כזה, מסביב לזה בעצם 340 עובדים נתנו את כולם, כמו שהסברתי, הייתי מאוד מאוד קרוב להיכנס. אני כן אגיד שהיו כמה החלטות שננקטו במהלך הבחירות האלה, שבעצם מנעו את האפשרות באמת של הקול של העובדים לבוא לידי ביטוי. אחת המרכזיות שבהם, שתכלס בגלל זה אני לא נבחרתי, זה בגלל שבבניין של השירות לקוחות, איפה שמן הסתם, אני מגיע משם, שליש מהחברה נמצא שמה, החליטו לא לשים קלפי, החליטו לשים קלפי רק בבניין השני, אני אגיד שזה גם יצר תורים ועומסים ודברים כאלה שם, הרבה עובדים בסוף רצו להצביע ולא יכלו, וזה למרות שהחתמנו 150 עובדים על עצומה, ממש בתוך שעה אחת, 150 עובדים חתמו על עצומה שיש שם קלפי, לצערי הרב בעצם זה זכה להתעלמות, אבל זה היה רק צעד, דבר אחד מתוך שורה של צעדים שננקטו, שראינו בהם את הוועד היוצא, שבסופו של דבר גם נבחר מחדש בעצם, לא מוחה נגד הדברים האלה ואפילו תומך. אני יכול עוד לתת באמת שורה שלמה של דברים שבהם, בעצם קשיים שבהם נתקלנו במהלך מערכת הבחירות הזאת, וגם לצערי הרב גם כל מיני הכפשות שנאלצנו להתמודד איתם, כולל עליי עם חברי, לפחות חבר ועד אחד שהלך ממש מחלקה אחרי מחלקה להגיד אל תבחרו בו, הוא שמאלני, אנטי-ציוני ועוד כל מיני דברים בכיוון הזה, אתם יכולים להבין. אני יכול להגיד שכשאני דיברתי עם עובדים, זה גרם להרבה עובדים דווקא לתמוך בי, אפילו יותר חזק כאילו, אבל בטח היה לזה גם את ההשפעה של זה. ואני כן אגיד שגם החלטה ראשונה לא טובה לגבי איך בוחרים את היושב ראש, הייתה איזושהי החלטה מאוד דרקונית, שמי שמרגיש ליושב ראש ולא נבחר, גם לא יכול להיות בוועד, במטרה שכמה שפחות כמה שפחות עובדים יגישו את עצמם לתפקיד הזה, כי זה בעצם משמר את היור הקיים. עשינו על זה די רעש, והצלחנו לשנות ולשפר במשהו את הנושא הזה. ואני כן אגיד שאנחנו, אם אנחנו מסתכלים על השנה הקרובה, הבחירות האלה הסתיימו, אני מבחינתי הולך להמשיך להיות פעיל, כמו שהייתי בשנתיים האחרונות, ולמען העובדים ובהתארגנות. יש שינוי שאמור להיכנס לתוקף כנראה במהלך השנה הקרובה, הרפורמה בחברות האשראי, זה אמור, אם מסתכלים, לא ברור בדיוק איך היא בדיוק תפעל, אבל כן ברור, כנראה גרעין השליטה של החברה הולך להימחר, ואנחנו יודעים מה קורה בחברות שזה קורה, נכנס בעלים חדש, רוצה קודם כל להחזיר את ההשקעה, וסביר להניח שזה ילך לכיוון של פיתורים או צמצומים כבר בתקופה הקרובה. זה היה נושא מרכזי שאני העליתי בבחירות האלה, שצריך ועד שילחם בעצם נגד הדברים האלה. אני אישית לא חושב שלמכור, פשוט להעביר את חברות האשראי מבעלות של בנקים לטייקונים, זה מה שיעשה את השינוי המהותי. אנחנו כן, אני מאוד מתחבר לדברים שחנוך אמר, עובד 40 שנה בבנק, הוא מרגיש, סליחה, והוא מרגיש שהבנק שלו, במרכאות אני אומר, בטח יותר מאיזה מנכ״ל או בעלים שמתחלף כל כמה שנים. אין שום סיבה שפיקוח משמעותי על מחירים והעברה לבעלות ציבורית לא יעשו את העבודה טוב יותר כדי לשפר ובאמת להשתמש בעון שקיים כדי שהוא יגיע לאן שצריך, ולא רק לתספורות לטייקונים. אני לא יכול להרחיב על זה יותר מדי את המילה, אבל בכל אופן המאבק מבחינתנו בהחלט חייב להמשיך. אני נדב מירושלים, ואני רוצה לדבר על המאבק של עובדי הרכבת הקלה בירושלים, שגם יו"ר הוועד נידל היה אמור להיות פה. נידל זה, גם אמרתי לו, נידל זה שם יפה ליו"ר ועד, זה מאבק בערבית, אבל. טוב, אז
בעצם הרכבת הקלה בירושלים היא רכבת פרטית, של תאגיד פרטי, היא רכבת שכל המסלול שלה נבנה ותוכנן כדי בעצם לשמר ולהציב את השכונות הפלסטיניות במזרח העיר ככפופות וכלואות. זאת אומרת, זה לא הדבר היחידי, אבל זה בעצם אמור לשמר את המצב הזה, ששכונות הפלסטיניות כלואות בתוך השליטה הישראלית, ו... עבד מייצג גם יהודים וגם פלסטינים, זאת אומרת גם ישראלים וגם פלסטינים ממזרח ירושלים. יור עבד הוא פלסטיני, מדובר על 70 נהגים שמאוגדים בהסתדרות. והמאבק מול ההנהלה ידע עליות ומורדות ב5-6 שנים האחרונות, בתכלס מאז שהרכבת פועלת. עכשיו, ההנהלה היא מאוד, זאת אומרת, אני לא מכיר הנהלה ויצא לי להכיר מאבקים, אני לא מכיר עוד הנהלה שאמרה, וואלה, סבבה, בואו תתאגדו ונעלה לכם את השכר, אבל זאת אומרת, זאת הנהלה מגילה במיוחד, זאת אומרת, אנחנו, לצורך הדוגמה, כשהוועד דרש העלאת שכר, אז כל העובדים קיבלו ב-SMS אתם רוצים העלאת שכר, אולי נסכים לעלות לכם בשקל ותגידו תודה. זאת אומרת, דברים מהסוג הזה. וצריך להגיד שכל העולם ואשתו בערך היו נגד הוועד הזה. זאת אומרת, כשהוועד ניסה לעשות צעדים אחרי 3 שנים שלא הסכימו לדבר איתו, ו-SMS'ים מהסוג הזה, זה היה היחס. הם עשו צעדים והגיעו לבית הדין, ואותו דובר פה על מה המדיניות של עיריית ירושלים, אז ראש העיר הגיע בכבודו בעצמו לבית המשפט, אמר איך העובדים שמים את התושבים של ירושלים כבני ערובה, זאת אומרת, קצת אורווליאני, שזה יוצא מבן אדם שכאילו שם בטונדות לתושבים של העיר שלו, אבל זאת אומרת, גם משרד התחבורה, גם נציגים בעירייה שבעצמם, זאת אומרת, דחפו את זה שיהיה עלייה בקווים, בעומס על הרכבת, אבל לא נתנו תקציב, ולא, זאת אומרת, גלגלו את זה על העובדים. אני אגיד שהיה אני חייב לסכם, אז אני אגיד שהיה מאבק, היה מאבק חשוב, הגיעו להסכם, הסכם יחסית טוב. נידה לא פה, אני אגיד מה אני חושב, לעניות דעתי ודעתי לא כזאת ענייה בנושא, ההסתדרות לא נתנה את הגב שהיא הייתה צריכה לתת למאבק הזה, ואפשר היה להשיג הרבה יותר. אני תמר מכוח לעובדים. מה? מלווה איגודים, התאגדויות. הנושא של הפאנל פה הוא עבודה מאורגנת ושלטון ההון, נכון? המאבק, העובדים נגד שלטון ההון. ויש, אני כפעיל בכוח לעובדים, אנחנו א', כצורה של מאבק מול שלטון ההון, ברור שזה הצורה, בוא נגיד כפעיל חברתי, כבר גיליתי שהצורה הכי נכונה והכי טובה לפעול נגד המגמות האנטי-דמוקרטיות בישראל ושלטון ההון וכל מיני צורות של אי-צדק שקיימות בחברה שלנו היא מאבק עובדים, בגלל שמאבק עובדים היא הדרך הכי פשוטה לגרום לציבור להבין את האינטרס שלו, למצוא את הטוב המשותף ולהילחם על מה שהוא חושב שצודק ונכון. כפעיל ומלווה איגודים בכוח לעובדים, פונים אליי הרבה מאוד עובדים וועדי עובדים גם מהתארגנויות שנמצאות באיגודי עובדים פחות דמוקרטיות. ואנחנו מנסים לסייע להם, אפילו במידה מסוימת הצלחנו לסייע ללא מעט, ב2-3 אני פועל בכוח לעובדים, הצלחתי לסייע ללא מעט התארגנויות עובדים שנמצאות בהסתדרות או בהסתדרות הלאומית. היה להם קצת... האמת שגם מורד, היה להם קצת התעכלויות עם ועדי עובדים שניסו לקום מתוך, שבאו, הופנו אליהם מההנהלה דרך התארגנות עובדים, ארגוני עובדים אחרים.
יש לנו פה חברים מהסיפורים שעלו פה, של הרגשה שהסתדרות הכללית לפחות, משיוצג פה, לא פועלת, לא מסייעת לוועדי עובדים שלה תמיד, ואני אומרת, זה לא גורף, כי לפעמים הם מאוד מאוד עוזרים לעובדים, אבל יש תחושה שהם פוגעים בתהליך הזה של העצמה של עובדים והעצמה של מאבקים, ורציתי לשאול את החברים בפאנל, איך הם חושבים שצריך לפעול, או הם מנסים לפעול, ואני יודע שפועלים, כדי לשנות את ההסתדרות הכללית, שהיא בעצם כוח לעובדים, הוא ארגון עובדים מאוד קטן, שעם כל המשאבים שאנחנו מצליחים לגייס בשביל לעשות, אנחנו מצליחים במידה לא מבוטלת של הצלחה לעזור לעובדים, אבל אנחנו לא יכולים לקבל את כל הפנויות שמופנות אלינו, ולא מצליחים לעזור לכל מה שצריך לעשות. אז... שלום לכולם, אני יעל, עובדת סוציאלית, חברה בתנועת עתידנו, גם חברה כאן במאבק סוציאליסטי, וגם חברה באיגוד האוס. יש מאבק שאני כן רוצה להדגיש אליו את תשומת ליבו, זה המאבק שכבר מתמשך 14 שנה נגד הרפורמה בבריאות הנפש. זה לא משהו שהתחיל בחודשים האחרונים, או רק בשנה האחרונה על ידי בנפשנו. זה כבר 14 שנה שפסיכולוגית בשם חנה שטרום כהן, נכון שיש לא מעט גורמים שיכולים להשמיץ אותם עד מפה, עוד לא הודעה חדשה, ואפילו משפחות של מטופלים, אבל בכל זאת מדובר באישה שלעיתים אולי יכולה להתאפס כמרירה ויותר מדי מרדנית, אבל באמת היא פועלת ממניעים מאוד מאוד תיאורים, שהיא מאוד מבינה מה הולך להיות, איזה רוע של גזרות, מה זה אומר הרפורמה, זה באמת חורבן לטיפול ולעזרה הנפשית והסוציאלית של כלל התושבים. ברגע שבעצם מרפאות מתנות את הטיפול, וגם בעצם שעברנו את הפיקוח ממרפאות של בריאות הנפש הציבוריות למרפאות קופות החולים, שהם בעצם גוף כלכלי, שהם רואים, שמים דגש על הכלכליות של על הרווחה, על הרווח ולא על הרווחה, בואו נהפוך את זה, אז אנחנו נראה מצבים שכרגע, אם כל מטופל, כל, אפילו אם אתה לא, גם אין לך הבחנה, גם אם אתה נמצא באיזשהו מצב מצוקה עקב מלחמה, או פתאום איבדת עבודה ולקחת את זה מאוד קשה, גירושים, ילד שהוא בסיכון שלא בהכרח צריך לתייג אותו כנוירוזה, צריך גם לעשות הבחנה מתי זה נוירוזה שהיא מצבית, לבין, סליחה, לא נוירוזה, אפילו חרדה מצבית, לבין חרדה אישיותית שכבר כן זה מצב שבאמת אפשר להגדיר אותו כנוירוזה, ויש מקרים שבאמת צריך לתת את התיוג בשביל לדעת איך לעזור ולבנות תוכנית טיפול ומה הטיפול התרופתי. אבל יש לא מעט מקרים שאין את הצורך הזה, והרפורמה מתנה את התנאי שאם אתה רוצה לקבל את השירות, אתה חייב לקבל את התיוג. ולא רק זה, גם בני משפחה של אותו מטופל, גם אם הם רוצים עזרה איך להתמודד איתו, גם הם צריכים לקבל את התיוג. אז זה אנחנו ממשיכים להילחם, ואם אתם יודעים שבאמת הייתה שביטה, שכרגע, מה שדאגו כרגע, שבעצם העובדים לא ינוידו בחמש שנים, לא יפוטרו, והדרך זה בעצם בחמש השנים הקרובות, זה שבעצם אם פשוט מרפאה תיסגר, אז ינוידו את העובדים ממקום למקום. אבל כבר אנחנו שומעים על, יש עוד נזק מאוד משמעותי, שכבר יש מרפאות, אפילו כמו בילל יפה, שזה בעצם מחדרה, שעיר, שכבר לא מעט יודעים על זה בעיתונים, שהיא מאוד מאוד, הכי הרבה שם יש אוכלוסייה שנפגעת נפש, וגם יש, גם עוני רב, אז שם המרפאה בסכנת סגירה. אז קחו את זה תשומת לבכם, שזה מאבק מאוד מאוד חשוב, שזה ישפיע לכולנו. אז אני אנסה לעשות את זה קצר, רק להעלות באמת שאלה לדוברים, שי הזכיר בהתחלה איזה תפקיד מכריע היה יכול להיות להסתדרות, אם הייתה מצטרפת למאבק כמו מאבק הגז, ומאבקים רחבים אחרים שעומדים על הפרק, ודיברנו קצת על האופי האנטי-דמוקרטי של ההסתדרות ושל ההנהגה של ההסתדרות, אז אני משער שזה לא יבוא מניסנקורן או... מיוזמתו הפעילה, ואם אנחנו רוצים לקדם משהו כזה
ובטח צריך לבוא מהוועדים בשטח, אז אני רוצה לשאול לחברים פה, גם חברים מכוח לעובדים, איך אתם חושבים שאפשר לשכנע קבוצות עובדים, את העובדים במקומות עבודה שלכם, שיש צורך להתגייס למאבקים מהסוג הזה, ואם תוכלו להרחיב, כאילו מה, האם לדעתכם יש איזשהו פוטנציאל? אמרת נדל, אז אספר על נדל, סיבור, שהוא היה עובד איתנו בתחבורה הציבורית ב-2009-2010, התחיל הקמת ועד בחברת קווים, הקימו הוועד, ביטרו אותו. הבן אדם הזה הלך לעבוד ברכבת הקלה, והקים הוועד והצליח שם. אז זה לא משנה, הם גם יוותרו אותנו, לקחנו על עצמנו לקדם הנושא הזה, ולשנות המצב, אז הבן אדם ממשיך. רציתי לענות לתמר, איך התנהגות של ההסתדרות, ואיך המצב הלא בריא בתוך ההסתדרות, שהם מכריזים לעובדים מה עושים. לפני כמה שנים, לא לפני כמה שנים, איך היה בחירות באגד, מענף שאני מכיר באגד, היה בחירות לפני שנה, הקימו ועד חדש, ראו הנהלת ההסתדרות שהם יותר מדי עקשנים, ויש להם דרישות, לפני כמה שבועות פירקו הוועד, החליטו שלא יהיה הקבוצה הזאת כוועד עובדים. המצב בכוח לעובדים זה אחרת. המצב בכוח לעובדים זה ארגון דמוקרטי. מי שבוחר הנציגים זה העובדים. בתקנון של כוח לעובדים כל שנה יש בחירות. מי שבוחר הצוות של המסע ומתן זה אנשים שבחרו אותם. הנציגים בוחרים הצוות של מסע ומתן. הצבעה על הסכם קיבוצי, אין. לפני שחותמים ההסכם הקיבוצי, מצביעים הנציגים, גם מקימים קלבי, ומפרסמים ההסכם הקיבוצי, ויש הצבעה על הסכם קיבוצי. כל עובד ועובד שהוא חבר בארגון, חתם על טופס, לא גבו ממנו כסף, חתם רק על טופס שהוא עם הוועד, יכול להצביע בהצבעה הזאת. בהסכם שלנו היה הצבעה, אבל בימים האלה אנשים רוצים לשנות, גם הלכנו לכוח לעובדים, ביקשנו שאנחנו רוצים לשנות, הם ילוו אותנו, נכריז על סכסוך העבודה מחדש. המצב הזה לא קיים בארגונים אחרים, ולא בעיקר בהסתדרות, והמצב בהסתדרות הלאומי, תסלחו לי על ביטוי, יותר גרוע. שם רק שוברי שביתה ודברים כאלה, ולחסל הוועדים, באים מהאנשים האלה. יש להם תקנה, תקנה בהסתדרות הלאומי, שאומרת אסור לוועד עובדים לשבות. אסור לוועד עובדים. והמזכירות של המנכ״ל של ההסתדרות הלאומי מגיעה למאות אלפים שקלים. זהו, בגדול רק לשנות המצב בהסתדרות, השאלה שלך, זה, אני חושב שזה לא יודע אם דרך לשנות החוקים בתוך ההסתדרות עצמה, או לשנות האנשים. אנחנו שהולכים לשבת במסע ומתן, זה קרה אצלנו שמי שמנהל המסע ומתן מצד החברה, בן אדם שהיה מנכ״ל בהסתדרות, גדי. מי שנותן היועצים לסופר בוס עכשיו, העורך דין הבכיר שהיה בהסתדרות. אז אני לא יודע, בן אדם שבמשך הרבה שנים שהוא עבד בתוך הארגון הזה, שהוא בורש, הולך לצד של ההנהלה ונותן להם הטיפים איך לפרק הוועדים. זה שם יש בעיה גדולה, צריך לדון בימים שיגיעו לאיזה הבנה או איזה דרך לפתור הבעיות האלה, ותודה רבה לכם. אני רוצה להתייחס לדבר שהיה לנו בהתחלת ההתאגדות שלנו. אנחנו שהתחלנו לעבוד עם חברת ISS, שמורת, שהיא חברת קבלן,
החברה הזאת היא מאגדת עובדים שלה בתוך ההסתדרות לאומית. עכשיו, שאנחנו התחלנו להתאגד, לפני זה היינו מבקשים מהסתדרות לאומית לבוא, כאילו לטפל בבעיות היום-יום שלנו. ההסתדרות הלאומית לא היינו רואים ולא שומעים את הקול שלהם. ואם היו עונים לנו בטלפון, היו אומרים אין לנו זמן. עכשיו, שהתחלנו להתאגד, כל יום התחלנו לראות אותם באוניברסיטה. התחילו לבוא כל יום. בשביל מה? לא בשביל לעזור לנו, אלא בשביל לשבור את האגדות שלנו. זה דבר שלא הספקתי להגיד. וזה מספר על ההסתדרות הלאומית שהיא עושה לא לטובת עובדים, אלא היא עושה לטובת המעסיקים. זה אחד מהדברים החשובים שהיו לנו. אולי לסדר על ההפגנות הקרובות. כן, אנחנו מתכוונים עכשיו בקרוב להתחיל לעשות הפגנות בתוך האוניברסיטה, ביחד עם הוועדים והסגל הבכיר שם, גם סטודנטים. תכננו גם כן לצאת לבית של המנכ״ל של האוניברסיטה, ללכת להפגין מול הבית שלו, שמשפחה שלו, שירגישו את מה שאנחנו עוברים, כאילו העובדים, על משהו שמשכורות שלנו, אנחנו בכל שמגיעים, כאילו גומרים את החודש בזה, על שידעו שהבעל שלה הוא מקבל את המשכורת המלא והכל בסדר בשבילו, אבל אנחנו לא, אנחנו מתענים כל יום ביום כאילו מהמשכורות שלנו הנמוכות, אנחנו מתענים ממחירים של דיור, מחיר של מזונות גבוה מאוד. אם אנחנו מתמודדים ככה, רוצים להתמודד עם הדיור, אנחנו משלמים דיור, אין לנו מה להספיק עד סוף החודש. זה אחד הדברים. עכשיו אני רוצה לדבר בקשר להסתדרות. ההסתדרות מחליטים תמיד, הם מחליטים מה צריך להיות במסע ומתן. אני חושב ההסתדרות צריכה כאילו לשנות את הגישה שלה ככה, שהיא צריכה לתת לעובדים לעשות את המסע ומתן ולתת להם את התמיכה. אני חושב, אם יהיה ככה בהסתדרות, יתחיל להיות אחרת. ועוד משהו אני רוצה להגיד, בקשר למדינה, שהם החליטו להעביר עובדים, מעובדים בהעסקה ישירה לעבודה קבלנית, הכוונה שלהם היה להחליש את הכוח של ההסתדרות והארגונים, ארגוני עובדים, ולתת להם להיות מוחלשים ולא יכולים לעשות כלום. וזה היא שיטה של הממשלה. היא רוצה להחליש אותנו, כדאי שאנחנו לא נבקש, כדאי שאנחנו נלחם על החיים שלנו, חיי יום יום. וזה מה שהם מחפשים מאחרי העברה הזאת, ההפרטה של העובדים. תודה. טוב, אני רק רוצה להבהיר, לפני שאני אתייחס לשאלות שאלו, אני רוצה להבהיר, מקודם דיברתי על הנהגת ההסתדרות, הנהגת איגוד עובדים סוציאליים, שככה ניסה למסמס כל מיני תהליכים. כוונה שלי לנציגות הבירוקרטית בהנהגה, גם למאבק סוציאליסטי וגם לתנועת עתידנו, יש נציגות בהנהגה, אבל לצערי אנחנו עדיין לא הרוב, ולכן הרבה דברים שקורים ומקבלים החלטות שמתקבלות בסופו של דבר הם על דעת באמת הצד הבירוקרטי של ההנהגה. ולכן שדיברתי על איזשהו מסמוס, זה היה על הכיוון הזה.
אני אחבר את השאלה של איתמר ושל נדב על איך להפוך את ההסתדרות הרלוונטית גם לעובדים וגם בכלל למאבקים חברתיים. ואני חושבת שהדוגמה של התהליך שקורה באיגוד העובדים, העובדות הסוציאליות, הוא איזושהי דוגמה שיכולה באמת להראות שכשמתארגנים ופועלים מצליחים, עוד פעם, זה תהליך, יש עוד דרך ארוכה, אבל שבהחלט הכיוון זה באמת להתאגד. אני חושבת שגם אם בבחירות לפני לא אחרונות, תנועת עתידנו צריכה להכניס כמה נציגות שלה לוועידת האיגוד, לוועידת הנבחרים של איגוד עובדים סוציאליים. בבחירות האחרונות כבר שליש מהצירים הם של עתידנו, ואני מניחה ש... אנחנו רק נלך ונגדל בבחירות הבאות. אז זה באמת להכניס נציגי עובדים מהשטח. אני חושבת שכמו שנציגי הציבור בכנסת לא יעשו שום דבר בלי לחץ ציבורי מלמטה, גם נבחרי ההסתדרות לא יעשו שום דבר בלי לחץ מהשטח. גם ראינו את זה במאבק של שכר המינימום ששי דיבר עליו, שהתחיל מהשטח ופי לחץ, וגם מאבק עובדי הקבלן, שהעובדות סוציאליות דיברו על זה ואמרו בהתחלה שהן מפנטזות, ובסוף יצא הסכם שעוד פעם אמרנו יש בו בעיות מסוימת, אבל יש בו גם איזשהו התחלה של שיח אחר. אז בסופו של דבר אני חושבת שרק ההתאגדות של העובדים ולחץ מלמטה באמת יכול לשנות את המצב, על ידי הכנסת נציגי עובדים, על ידי אספות עובדים במקומות העבודה שיערבו את העובדים לאורך הדרך, לא רק בבחירות אחת לכמה שנים. ויותר מזה, יצירת חזית מאוחדת בין ועדי עובדים שונים בתוך ההסתדרות. הנתק היום שקיים בין מרבית הוועדים הוא רק מחבל בעשייה המשותפת. אנחנו צריכים לאחד את הכוחות שלנו, להבין שיש לנו אינטרס משותף. אגב, אנחנו ב-2013, שעשינו, רמנו הפגנה נגד התקציב, איגוד העובדים הסוציאליים, אחד הניסיונות שלנו, של פעילות של מאבק סוציאליסטי באיגוד, היה גם להגיד שבוא נעשה את זה מאוחד עם עוד ועדים, וגם היה נכונות לשיח מעובדי הנמלים. ובעצם לא הצלחנו להרים את זה בגלל שעוד פעם כל מיני הפרד ומשול גם בתוך ההסתדרות, כל מיני ניסיונות של הרבה גורמים, כל אחד ליצור את המומחיות ואת הפרופסיה שלו, ואני חושבת שזה בדיוק גורם לנו, עוד 3 דקות? לא נגמר. זה גורם לנו נזק. אז אני רק אסיים בזה, שעוד פעם צריך להתאחד ביחד, וזה גם ישפיע על מן הסתם על המאבקים נגד העוני, ועל הגז ועל מה של שירותים ציבוריים. אתה מתייחס אליי כנציג ההסתדרות, משהו? למה? יש פה כמה. לא. לפעמים אנחנו נתקלים בפרדוקסים. כאילו, הפרדוקס הכי קיצוני שאני מגיע אליו, אני גם יודע שההסתדרות הלאומית זה בעצם הסתדרות של מעסיקים. זאת אומרת, מחסני חשמל לדעתי, ובכל מקום שהוא שמתחיל איזו התארגנות, אז מיד באורח פלא מגיעים דוכנים... ששם אין בעיה להכניס אותם לתוך מקומות עבודה וגם לעודד את העובדים. אדרבה, תתארגנו. ואז הנה נתקלנו במכבי עם שביתה שלאומית מנסים להיכנס ולא מצליחים ואמיתי, ושם הם מקבלים, סליחה לביטוי, את כל החרה שהם זורעים בעצמם. זאת אומרת, שוברי שביתה יש לי שם מידע פנימי, מוצק. מלחמות עולם מתנהלות שם על ההתארגנות, ואז מי שמקורב אליי שם שואל, אבל לחתום או לא לחתום? נו, מה אני צריך לענות? לחתום, בוודאי, כי הרב במיעוטו. זאת אומרת, אנחנו באמת נמצאים היום בסוג של סיטואציה שתארו לעצמכם שאני אמרתי למישהו שאני דואג לו וזה, תחתום ללאומית. אבל בעצם אחר כך קלטתי, אחר כך תשנה את החתימה לכוח לעובדים, כשכבר יהיה הסכם וזה, שלפחות המיסים ילכו אליכם, אני יודע. גם... מה? כן, אבל צריך. לא, בוא, אנחנו נודה שארגון לא יכול לעבוד, עם כל הכבוד, בהתנדבות, הוא צריך שיהיה לו איזשהו סכום סביר של כסף, והוא צריך לנהל פעילות. גם ושהכסף הזה ילך לפעילות של שטח וכו'. אני לא יכול לדבר בשם אף ארגון. אני דווקא כן יכול להגיד שבעובדה שיש התארגנויות ויש תחרות, מה שקוראים, זה התחיל להיות שוק
רב תחרותי. לפעמים אנשים אומרים, אני פה אקצר ואומר, גם בתחום שלי. ואני מסתכל לפעמים וידעתי, מורים יש להם כוח עצום, כי ברגע שהם שופטים, מי יש בו שביטה? הם מורים, הם כולם. או חברת חשמל, יש רק חברת חשמל אחת, או מקורות, אז היה פעם מים וכו'. אבל בנקים יש הרבה, אז יש לי בעיה. והנה מסתבר שהבעיה הזאת היא יתרון עצום, כי ברגע שאתה שובט, ורק אתה, ויש מתחרים, והנהלה חיה בפחד מתמיד ובידיעה, שהנה באותו יום כולם קמים ועוזבים, כמו שאתה לקוח של הבנק הבינלאומי, ואכלת אותה ב-12 יום בנק סגור, או הרווחת מבנק סגור. אז דווקא זה יתרון וכוח. והנה, מאז שיש, אני שמח להגיד, גם כוח לעובדים, ואפילו הלאומית האלה, אז גם בהסתדרות עצמה נודה כמה אגף לארגון, ויש הרבה יותר פעילות, אז אני רק יכול לברך קודם כל על התחרות, והיא מוסיפה, והיא תרמה לא מעט לתחרות הזאת. התחרות של אותו איגוד עובדים, באותו מקום עבודה קצת. לא הבנתי. אתה מדבר שיש פה שני ועדים של מנהלים וכולי? תשמע, לא, פה זה לא ריבוי תחרות. מה שאמרתי קודם על סוגי שיתוף פעולה, בדרך כלל ועדי מנהלים מקרובים יותר להנהלה, מה לעשות? ככל שאתה קרב יותר לצלחת, אז שם אתה ניזון ממנה. אבל תשמע, אני אומר שוב, השאלה הייתה בעצם על עבודה מאורגנת, ואני חושב כרגע, במצב הנתון הזה, הברירה היא שהתחרות הזו דווקא תעזור. אני רק חייב להגיד עוד מילה אחת, כי מישהו ניגש ושאל אותי, ואז נגיד בקצרה את התשובה. הוא שאל אותי אם כדאי להשקיע אנרגיה במקום עבודה, ששם דווקא מרוויחים הרבה. במקום עבודה מאורגן, במקום עבודה מאורגן, ולהיות בוועד, ולפעול דווקא לשמירה של זכויות, להשקיע אנרגיה בדבר כזה, במקום כזה, כי לכאורה אני גם עובד במין מקום כזה. והנה אני אומר שוב בכל רם את התשובה שאמרתי לו, קודם כל כן, תמיד שווה להשקיע אנרגיות, שיהיה מוכן גם בתוך השקעת האנרגיות לרמה רבה מאוד של תסכולים רוב הזמן, ומעטה מאוד של הרגשה טובה. ברגע שהבנצ'מרק שם במקום עבודה יזוז, הוא יסחוב איתו עוד. זה כאילו בסוציאליזם שפתאום מתחילים לדבר בלשון של רונלד רייגן. כן? טריקל דאון וכולי. אבל פה זה טריקל אפ. ברגע שהארגונים החזקים יהיו עוד יותר חזקים, אני מאמין שזה תורם ונותן, מה גם שאנחנו תמיד צריכים לדאוג בכל מקום שאנחנו נמצאים בו, לסולידריות שהחזקים ידעו, כמו שפעם ידעו לעזור לעובדי רשויות מקומיות, ולדעתי זה הסוג של התגייסות שצריך בכל ארגון, כולל בהסתדרות שלי, כולל בכוח לעובדים, כולל בכל מקום, לדאוג לו שהם ילחמו את מלחמת האנשים החלשים. תודה. טוב, אז אני אסכם ממש בקצרה. נאור ויתר על זכות הסיכום שלו, ואנחנו ממש חייבים לסיים. קודם כל, אני רוצה לומר תודה לכל מי שהסכימו לבוא לכאן ולשתף מהניסיון החשוב שלהם. אני חושב שאם מדובר על שינוי בעבודה המאורגנת, אז אנחנו כן מתחילים לראות בשנה האחרונה, קודם כל, שיתוף פעולה בין ועדים מארגונים שונים, בין ועדים של ההסתדרות וכוח לעובדים, גם של מטפלות של מעונות היום, כמו שהזכרתי קודם, גם של נהגי האוטובוסים, גם עם עובדות הניקיון בחזית המאוחדת למען עובדות הניקיון של הוועדים השונים באוניברסיטה. ואני כן גאה להגיד שהמקום הראשון והבמה הראשונה שניתנה לחברי ועדים וחברות ועדים מארגונים שונים, זה בכנס סוציאליזם שמארגנת מאבק סוציאליסטי לאורך השנים האחרונות. אבל זה כשלעצמו, לא, הוא לא דבר שהוא מספיק. אנחנו נמצאים כאן כדי לפתח את הדיון על איך בעצם אפשר להוביל לזה שכל ארגוני העובדים יהיו ארגוני עובדים לוחמים, נאמנים לעובדים ב-100%, דמוקרטיים, קשובים לרצונות של העובדים, וכאלה שגם מחויבים לשינוי חברתי רחב של החברה ולא לשימור של המצב הקיים. עכשיו, בשביל זה אנחנו צריכים לפתח
קודם כל, כמו שאמרנו, שיתופי פעולה, אבל גם דרישות. ואני חושב שזה חשוב שקודם כל שנציגי העובדים ירגישו שארגון העובדים הוא הבית שלהם, ושזכותם לבוא ולהגיד לא רק איך הוועד שלהם צריך להתנהל, אלא איך האיגוד שלהם צריך להתנהל, איך ההסתדרות שלהם צריכה להתנהל, ומה היא צריכה לעשות. ואין בזה שום דבר שהוא פסול, אין בזה שום דבר שהוא יוצא כנגד, אלא אם כן, כי מדובר בארגון עובדים שהוא אמור להיות ארגון עובדים דמוקרטי. ואני חושב שחברי ועדים שמגיעים להפגנות הגז, והיו לא מעט מהם, צריכים לצאת ולהגיד, הוועד צריך להיות פה, האיגוד שלי צריך להיות פה, ההסתדרות צריכה להיות פה, כי אחרת המאבק הזה יישאר חלש. ולא יהיו לו את הכלים כדי לנצח, אז אני יוצא ומפגין, אבל אני מפגין בלי כל הכלים שיש לי. ואנחנו במאבק סוציאליסטי מעלים את הרעיון הזה גם בהפגנות עצמם, וגם בדיונים מהסוג הזה, וגם מול חברי ועדים בהזדמנויות שונות. שנית, חברים, אנשים סוציאליסטיים ופעילים בכלל, כשהם נמצאים במקום עבודה, זה לא משנה עכשיו אם הם, מקום העבודה שלהם החליט להתארגן בהסתדרות או בהסתדרות הלאומית או בכוח לעובדים, הדרישה שלנו לניהול דמוקרטי של מאבקים היא דרישה שהיא חד משמעית. ככה צריך להתנהל כל ועד עובדים. וכשנכתבים תקנונים לארגונים חדשים ונכתבים, וכשיש מסורות שנבנות, הן צריכות לאמץ את זה בכל ארגוני העובדים, שלדוגמה, הסמכות להכריז סכסוך עבודה תהיה בידיים של הוועד, לא יהיה מסע ומתן שיתנהל מעל הראש של הוועד, ויהיה אפשר לחתום מעל הראש של הוועד, או להדיח את הוועד, שהסכם קיבוצי שהולך לחול על עובדים מסוימים, יבוא להצבעה של העובדים האלה לפני שהוא נחתם. והדברים האלה, אותם אנחנו, נאור התמודד עליהם לבחירות, נעמה התמודדה עליהם לבחירות, אנחנו מעלים אותם כאן, אנחנו נמשיך להעלות אותם בכל הזדמנות אפשרית, גם בוועדים החדשים, גם בוועדים הוותיקים יותר. ואנחנו חושבים שהדרך להביא לשינוי כזה, הוא גם להשתתף במאבקים של עובדים, סביב הרעיונות האלה, כי עובדים יגיעו למסקנות האלה. עובדים יגיעו למסקנה שצריך ועד חזק ודמוקרטי, מתוך הניסיון של מאבקים, מתוך הניסיון שהם יצאו לשבות, יראו מה קורה כשאין את זה, ילמדו מהטעויות וכו'. ואנחנו נמצאים שם כדי לעזור לעובדים ולעובדות להגיע למסקנות האלה, כמה שיותר מהר. אני מאמין שזה יקרה גם בלאומי קארד, ושנאור כן יצליח להיכנס בבחירות הבאות, ושיהיו עוד כמה מועמדים סוציאליסטים בבחירות הבאות בלאומי קארד ובכל מקום אחר. אני חושב גם, חדש לדוגמה, בחרו עכשיו להיכנס לקואליציה של אבי ניסנקורן בהסתדרות, בתמורה לזה שהוקם האגף לשוויון והם ינהלו אותו. לטעמנו מדובר בטעות, בשגיאה לא רק טקטית אלא גם אסטרטגית, כי אני חושב ש... תודה. אני חושב שמדובר בטעות מכיוון שבסופו של דבר כשאנחנו מסתכלים, ניסנקורן אימץ סגנון ורטוריקה שהם לוחמניים יותר מאופר עיני, שכבר בגלוי מייצג את המעבידים וכו', אבל למרות הרטוריקה של ההסתדרות היא תנועה חברתית וכו', אנחנו רואים שכשזה מגיע למאבקים בפועל, בדואר, ברשות השידור, בנמלים, במקומות אחרים, וגם עם הנושא של עובדי הקבלן ושכר המינימום, ניסנקורן לא מוביל את ההסתדרות להתנגשות מעמדית רצינית מול הבוסים, מול ממשלת ההון, ולגייס את כל הכוח של מעמד העובדים לשביתה כללית, להפגנות המוניות, לאספות הסברה במקומות עבודה. ולהפך, אנחנו רואים שגם כשיש הקמה של ועדים חדשים במסגרת ההסתדרות, שזה תהליך מבורך ואנחנו מברכים עליו, יש ניסיון מסוים שאני חושב שנאור תיאר אותו ואחרים יכולים גם כן, שמעתי אותו ממקומות אחרים, להוביל לאיזושהי אינדוקטרינציה של להפוך את הדגם של הוועדים החדשים לדגם שהוא מנהל מסע ומתן חשאי, בלי להתייעץ עם העובדים, בלי לשתף אותם, בלי לתת מספרים, בלי לנסות לבנות ביטחון עצמי של ועד חזק ודמוקרטי של העובדים, ואנחנו, סוציאליסטים, נהיה בכל מקום כדי להציב את האלטרנטיבה האחרת, גם בכוח לעובדים, גם בהסתדרות, ואני חושב שגם בכוח לעובדים, ההצעות האלה הן לא מוגבלות רק להסתדרות. לצורך העניין, בכוח, יש
הדברים האלה של דמוקרטיזציה הם רק האלף בית, אבל ארגוני העובדים צריכים לאמץ בכל ארגוני העובדים גישה מעמדית, גישה סוציאליסטית לשינוי חברתי. לצורך העניין, קודם כל, התנגדות לגזענות והתנגדות לדיכוי לאומי, זה לדוגמה המאבק של נהגי האוטובוס שדורשים אמצעי אבטחה ואמצעי בטיחות, וזה דבר חשוב מאוד, אבל זה כשלעצמו לא יעצור את האלימות הגזענית. זה כשלעצמו לא יעצור את הסגר וכו'. אני חושב שעמי וטורי כן הביע עמדה אישית שכוח לעובדים צריך להתנגד למדיניות של סגר ואולי למדיניות דומה לזה. אני חושב שכוח לעובדים צריך להתחיל לפתח דיון גם על לאמץ עמדה שמתנגדת לליבוי הסכסוך הלאומי, לכיבוש ולכל האמצעים שמופעלים לליבוי של הסכסוך הלאומי, להמשך הכיבוש וכו'. ארגוני עובדים צריכים לפתח עמדה שקורית, אם דיברנו בהתחלת הדיון, מה ממשלת ההון וההתנחלויות עושה, זה בגדול מה שמוצע לנו במערכת הפוליטית הנוכחית. ואנשים עובדים זקוקים למפלגה משלהם, שלא תישלט על ידי בעלי ההון והטייקונים הגדולים. הם צריכים למפלגה שתהיה נאמנה לסדר היום שלהם, לדרישות, למאבקים החברתיים, למאבקי העובדים, תדרוש לדוגמה את העלמה של ים המלח ואת העלמה של הגז כדי שיהיה אפשר לממן את כל הדרישות החשובות שהעלו כאן אנשים ועולות במאבקים החברתיים. איזה מפלגה קוראת היום להעלמה של הגז? איזה מפלגה קוראת להעלמה של מפעלי ים המלח? אף מפלגה. ולכן אנחנו צריכים לבנות כוח פוליטי כזה, ארגוני העובדים ועדי עובדים צריכים גם כן לקרוא להקמת כוח פוליטי כזה. זה הדברים שאנחנו במאבק סוציאליסטי נלחמים עליהם ומקדמים אותם, ואני קורא לכל מי שרוצה וכל מי שרוצה לעזור לקדם את הדברים האלה, להצטרף אלינו ולקדם את זה ביחד.